אוקיי. אז ערב טוב לכולם, מה נשמע? תראו, הוא לא על הפסקות, לא סתם אמרתי 10 דקות, כי יש לנו הרבה דברים, אני כבר מבקש מכם, אם יש אפשרות, ואם לא תגידו בסדר, שנסיים עם 8:30. יש פה מישהו בעיה כזאת? הוא יצאתם מהבית, תינוקות, זרוקות, כן? כמה אותם בהדגמה. אני כבר, בדיוק דקה, שאתם יוצאים לקורס הזה, תגידו אנחנו לא תתבלעים. בסדר? כי אני כבר אומר לכם מניסיון, שנגיע לפרקטיקות קצת יותר המשמעותיות, בדיוק. לא, אבל שנגיד לטכניקות היותר לקרוא לזה טובות, אבל סוף ששני הצדדים יעשו, אז אני לא רוצה לכתוב רק סבבה. בוא נעשה את זה. התחלה, בדיוק. לא, אני חושבת שהעמידה בסדר אחרי שהריפוי יתחיל ב-5, והשיעור יתחיל ב-5. אמרנו 6, לא? 6. השיעור יתחיל ב-6, אפשר לעשות יפה, אז השיעור מתחיל, אז השיעור יתחיל בשבוע הבא ב-6, בסדר? ואנחנו נהיה פה ב-5:30 לתרגולים. אבל הזום גם? הזום מתבקש שהוא בכל מ-5:30, אבל לא יודע. אנחנו בדיוק ממשיכים, יופי, תודה רבה. אנחנו נעצרנו ואנחנו מחזירים כאן לקבל אז אנחנו דיברנו ואמרנו שה-TNP מבחינתי הוא לא מרתיחים. עוד פעם לא שומעים. אם שומעים טוב, אז זה בעיה קרן, סליחה. כי שומעים טוב, עשיתי סתם בהפסקה עם ניר, ושם ניר שומעים טוב? טוב. קרן עכשיו שומעים טוב? טוב, אז אנחנו מתקדמים על זה. אז עצרנו במקום של שנה, ניר ומורן, האם שומעים אותי טוב? מורן, שומעים אותי טוב? כן, שומעים אותך טוב. אתה צריך שים 2 מיקרופונים, אחד עליך, אחד שם, שומעים מצוין. מעולה. טוב, אז עצרנו בזה באמת, מה המטרה למה באנו לכל העולם? לא שואל סופר, משפט פאקי. אוקיי, שואל סופר. למה באנו לכל העולם? אז אני אתן לתשובה, אני אשתף את התשובה בעוד כמה דקות. למה באנו לכל העולם? עדיין נשאר ב-40,000 רגל אני קורא לזה, ולדבר על איך אנחנו, בתוך העניין, מתוך המקום של היהדות, ומתוך המקום של הקבלה, בעל התנא מדבר על זה קצת, אבל הזוהר מדבר על זה בעיקר, שמה זה תודעה? אני בטוח ששמעתם את המושג הזה שנקרא תודעה, מה זה תודעה מהעניין הזה? קצת מודע. ומודע. מה זה תודעה? אני אומר, יש לנו תודעה, נכון? מה, התודעה, מה זה התודעה שלנו? ברגיל, עזבו רגע קבלה, עזבו רגע, לא. אפילו אני אומר תודעה, אני אומר, דיברנו כמה, מה זה תודעה? זה הנשמה שלנו. הנשמה, אוקיי. מחשבות. רעיון. הפעולות, זאת התודעה. זאת אומרת, אם אמרתי שאני צריך להיות בתודעה כזאת או אחרת, אני אומר שהפעולות המחשבות שלי צריכות להיות? התנהגות.
ההתנהגות, אבל ההתנהגות היא הבנה, המודעות, אוקיי, עזוב שלו. בדיוק, זהו. זו הייתה מטרת השאלה. אז מה זה דעה? כדי להבין מהי התודעה. לפי המעשים לתודעה משתנה. כן, זה משתנה קודם כל מה זה. אני רוצה להסביר 3 מושגים ב-30 שניות. אחד, יש לנו את הדבר הזה נקרא פוטנציאל, שנראה מה הוא אומר. לכן אני מקביל את הפוטנציאל בעולם הקבלה, אנחנו קוראים למושג הזה ולא הממד. יש את הקדוש ברוך הוא, שהוא מבטא אלוהים. יש איזשהו משהו שאליו אני צריך לשאול. האדם נקרא אדם מלשון אדמה לעליון. כשאני מדבר על הקדוש ברוך הוא, כשאני מדבר על פוטנציאל, אני רוצה אדם זה כמו אדם העולם, שכל אחד מנסה למצוא את האלוהים שבו. לא האלוהים שברא את העולם, אלא לכל אחד יש פוטנציאל אינסופי. עכשיו, מחנכות יגידו לי שיש את המשפט הנדוש, שתפסיקו להגיד בבית הספר. נתנאל, תכבד את המיקרופון שעל השולחנות, כי שומעים אותך פחות טוב. אוקיי. יש ניצוץ אלוקי, תכף. לא, עכשיו שומעים יותר טוב. נתנאל, עכשיו לא שומעים בכלל. כן, לא שומעים כלום. לא, עכשיו עכשיו שומעים מצוין. תרים את היד יותר, יופי. האם הפוטנציאל של נטליה היה פה או פה או פה? זאת אומרת, בדיוק, זאת אומרת שברגע שאני שמתי את היד שלי בצורה, כאילו מעל היד שלך, גרמתי לה לרצות להגיע הרבה יותר גבוה. האם אבל הפוטנציאל שלה מלכתחילה הוא היה גובה היד, או שהיא עשתה משהו כדי? היא עשתה את הפעולה כדי להגיע יותר גבוה. לא, אז רגע את האם אני מדבר אני כבן אדם. זאת אומרת שאם אני כבן אדם מציב לעצמי פוטנציאל מסוים, זה ברור שזה לא פוטנציאל שלי. בדיוק, ולכן זה כמו קו האופק או קו החוט. האופק תמיד, אני לא יכול לגעת באופק. האופק תמיד מתרחק ממני, ולכן אני מקביל בעולם, מה זה? לכן אני מקביל, הפוטנציאל, קודם כל על פי ויקיפדיה, זה איזשהו כוח לעשות פעולה מסוימת, אך טרם הגיע לכדי מימוש. ויקיפדיה 2022. זה פוטנציאל. אני לוקח את הפוטנציאל למקום אחר לגמרי. אני מדמה את זה לאלוה הקם ממעל, שזה מושג קבלי, ואז אני אומר, מכיוון שאני לא יכול להגיע לפוטנציאל שלי, אני לא אתסכל את עצמי. למה אני כן רוצה? להידמות לאני העליון, לאידיאל. אממה, האידיאל זה איך שאני תופס אותו, ולא איך האחר תופס אותו. זאת אומרת, הרבה פעמים אתם מכירים את זה שמישהו מסתכל עליך ואומר, וואי, את יכולה להיות, חבל לך על הזמן, מנהלת בית ספר בחסד עליון. כי האידיאל מבחינתי שאני יכולה להמשיך להיות מחנכת בית ספר או רכזת שכבה לכל יותר. כן, פשוט הפריע לך שדיברתי על זה, אז כן. לא, זה חלק מהתהליך שהם צריכים לעבור. האידיאל, עכשיו דמיינו ילד, בסדר? זה לא משנה באיזה כיתה, שאני אומר לו, תקשיב, הפוטנציאל שלך זה להיות, חבל לך על הזמן, אתה יכול להיות מלך העולם, והוא מתוסכל, כי זה לא באמת הפוטנציאל, כי אין לו יכולת להגיע, כי הוא עוד לא מימש אותה.
ונניח שגם אני יודע שהפוטנציאל אומר, תקשיב, אתה רואה את דוד, אחיך, אתה יכול להיות הכי טוב, כמוהו. תראה דוד איך הוא עשה, זה משפטים שאנחנו משתמשים בהם בטעות כהורים, וגורמים לעוול לבן אדם, כי האידיאל זה כפי שהוא תופס, לא כפי שאני תופס אותו. אבל אני רוצה בדיוק, אני רוצה לבוא ממקום ההורי שלי, ולהגיד לו, תקשיב, אתה מסוגל הרבה יותר. אבל מצד שני, אני מתסכל אותו הרבה יותר. אני לא גורם לו, או לא מניע אותו, לאיזושהי פעולה מסוימת, כמו היד של נטליה שראינו מקודם. יפה, כי השאלה היא, איך אני גורם לה לקום, כי הייתה יכולה גם לא לקום, בסדר? למשל, אם עכשיו אני בא לאורנה, לא, אני אמרתי ללחוץ את היד? אני אמרתי משהו? אני עשיתי משהו? כן, אז בואי נעשה משהו אחר. לא בא לך, אבל למה עשית לי כיף? באתי לך מה? כי זו פעולה שהמון... שימי את היד רגע. רגע, שימי את היד. למה היא התנגדה? אני לא אמרתי אבל כלום. זאת אומרת, נדבר על זה עוד כמה שקפים, יש דפוסים שמוטבעים בנו ואנחנו מתהלכים איתם בעולם הזה. בסדר? זה החוק השלישי של ניוטון. אתה מפעיל כוח, תקבל כוח נגדי כפול. סבבה? זאת אומרת שאם עכשיו אני בא לילד שלי ואני אומר לו תנקה את החדר, והוא לא מנקה את החדר ואני מפעיל כוח, הוא יפעיל כוח נגדי. אבל אותו כוח בדיוק, לא כפול. כוח נגדי. אותו כוח, כן, אבל הוא לא כפול, הוא אותו כוח לא, בדיוק. נגדי, אמרנו נגדי, אמרתי כפול, לא, נגדי. אז כוח נגדי, הוא יפעיל כוח נגדי. זה תלוי בעוצמה, בסדר? אבל מה שאני מנסה לומר, זה אחד, זה לא הפוטנציאל, שזה מושג שאנחנו השתמשנו בו ורגילים להשתמש בו והוא לא נכון, וגם זה לא האידיאל, האני העליון הזה. האידיאל זה איך שאני תופס אותו מבפנים, מעצמי, מהתפיסת עולם שלי, ולא איך שמוגדרים. ואז אנחנו באמת מגיעים לדבר הזה, נכון, רגע, אני אעלה אותו למעלה, הופה, התודעה שאני מקביל אותה לעצמי, לנשמה, היא זו שמאפשרת לי את הקיום הייחודי הזה של הרצונות, של התפיסות, של המחשבות. התודעה שדיברתי גם מקודם, התודעה היא זו שמייצרת לי, לא הפוך. זאת אומרת, זה כמו שאיתי אמר בהתחלה, אם התודעה שלי היא תהיה תודעת לומד, אז אני אלמד. יהיה לי סט של רצונות, סט של תפיסות, סט של מחשבות, אבל אם אני בא, נכנס הביתה, רואה את הכלים בכיור, זה כמו שתמיד אני אומר, ברגע שיעל תשמע אותי מספר את זה, כי היא יודעת מה עובר עם השלושה ילדים שלי, אני רואה את הילדים בכיור, עכשיו זה... אני רואה את הכלים בכיור, ואני רואה עכשיו את יונתן ואוריאל בפלייסטיישן, באיזה תודעה אני רוצה להיות? למשל, או בתודעה אחרת. עכשיו זה בחירה. נכון, רגע, אני עוד לא שם, אני עם עצמי. העולם סוכם את הגלדים, עזבו רגע את המציאות, כי אני בורא את המציאות של חיי. אני יכול להיכנס לתוך האוטו, לתוך פתק, ואני אבחר באיזה תודעה להיות. התודעה שבה אני אבחר להיות, זה המציאות שאני מתחיל לראות. הבנו את השלב הזה? רגע, זה המשך, נכון, זה, רגע, אבל אני רוצה, השלב הראשוני, רגע, חבר'ה, שנייה, קודם כל אני שמח שזה מוקלט, אני לא יודע לחזור על זאת, באמת אמיתי לא יודע לחזור. בדיוק, אני אגיד יותר מזה, התודעה, המוח שלי, זה המחשבה של הבראשית. המוח שלי הוא מייצר את האנרגיה, ועוד שנייה אני אלך גם לשם, והוא מפגיש אותי עם המציאות.
החיצונית הגשמית. המציאות לא קיימת. המציאות נקראת מציאות מלשון המילה מם צדיק א'. מה שאני מוצא זה מה אני רואה. המצאה. המצאה, תודה. אני ממציא. למה? כמו שאמרה אודליה, כדי להצדיק את הסיפור שאיתו אני חי. אוקיי. חודשיים בגלל, ברור שאתה לא טלפון, וממשיך הטלפון והמחשב, אוקיי. כל העולם. אוקיי. אודליה, את מפסידה, כי עכשיו היא נתנה את התשובה. את יכולה לעצור. רגע, עצרי. רגע, יאלי. אודליה, אני אשתמש במקרה הספציפי הזה. תראו, השאלות הן לא בשבילי, היינו בהקשבה אקטיבית. את יכולה לענות לה על השאלה שלה? סבבה. את יכולה להגיד במשפט מה את אמרת? לא, כי זה מתחבר למה שאת אמרת מקודם. אני רוצה X, מה השאלה? מה השאלה? במקביל לתודעה שלי, לרגשות, למחשבות שלי, יש לנו עוד אנשים אחרים שהבן שלי יכול לחשוב בדיוק כאלה. מה השאלה? מה השאלה? אל תסבירי לי את הסיפור. לא שאלת שאלה. מי נפגש עם מי? תודה. רגע, אז כבר שינית את זה 3 פעמים. אני רוצה שתקשיבו, כי היא אמרה בהתחלה משהו אחר, ושינתה את זה אני בכוונה לחצתי, מה השאלה, כי בעצם זה שהיא שואלת את השאלה, היא כבר ענתה לעצמה את התשובה. כי היא דיברה פה בסוף על חיבור בין תודעות. עוד לא דיברנו על זה, אנחנו בתודעה שלך. אני רוצה, ולשאלה הראשונה תורידי את העני וזה יקרה. זה מה שיעל ענתה לך תוך כדי. הבנו? לא. שאמרת, אני רוצה שהבן שלי יהיה, שהבן שלי יהיה, לא, אני לא רוצה. אבל אתה לא יודע מה הוא רוצה, מה יהיה פה. איך את יודעת? אני חושבת שזה בשבילו, אבל לא מייתי. איך את יודעת? ככה אני חושבת. רגע, אל תסבירו, תקשיבו, אני מבין מאוד מה שאושרת אומרת, בסדר? אני עונה לכם כדי שאתם תתחילו להבין, נטליה עלתה על זה. ברגע שאני מוריד את האני, מוריד את האגו, כבר זה לא ברור שהרצון שלו הוא הרצון שלך, והוא לא טוב. אנחנו נדבר על זה בהמשך, אני לא רוצה להיכנס לשם, בסדר? כרגע. אני רוצה רגע שנבין, המקום הזה של הברא שדיברנו מקודם, שאני כבן אדם, בכוח המחשבה יכול לברוא, זה השקר הכי גדול. כי לא באמת. למה אני בעזרת מחשבה, למה מחשבה לא יוצרת מציאות? יפה. אם אני עכשיו אדמיין, אני רוצה $1,000,000, אני רוצה עסק מצליח, אני רוצה קשר טוב עם ילדים, אני רוצה את האהבה הכי טובה שיש לי בחיים. ואני לא עושה שום פעולה. היא תבוא? למה? כי יחד עם הדבר הזה, עכשיו, ברור שזה מתחיל מתודעה. אם אני לא אהיה בתודעה שברור לי, למה שאלת מה השאלה? זה מתחיל מהמקום שקודם כל בוא נייצר בהירות פנימה. לפני שאני אתחיל לחפש בחוץ. כי אם אני אפגוש את בחוץ, אחרי שאני אהיה ברור פה בפנים מה אני רוצה. כמה פעמים אנחנו מבקשים דברים מהעובדים שלנו, מהאנשים שלנו, מהקולגות שלנו, שאנחנו בעצמנו, שאני שואל רגע, מה אני רוצה? לא בהתנהגות, באימפקט של ההתנהגות. מה ההשלכה של הפעולה? פלייסטיישן, כלים, מה ייתן לי מזה שעכשיו הילד ישטוף כלים? מה זה ייתן לי? וכבר העיוות או המוקש בשאלה שאני חושב מה זה ייתן לי, לך זה לא ייתן כלום. בדיוק. אוקיי. מצוין, תשמרי את זה, אנחנו נדבר על זה, מצוין, זה נראה לי ילווה אותנו 2 שיעורים, סבבה. לא, כי זה בדיוק זה, כי
אני אומר רגע, לפני שאנחנו מחברים תודעות, בואו נבין את התודעה שלנו, בסדר? כי אפשר רק להעמיק בזה, למה את רוצה את זה ומה זה ייתן לך, אבל זה בשיעור המתקדם, כאילו בעוד 2-3 שיעורים נגיע גם לשם. עכשיו הנקודה היא שיש לי את התודעה, ותשימו לב שהגבלתי את התודעה לנשמה, בסדר? והנשמה, ולא ניכנס לזה יותר מדי, מתחילה מכאן. גם את זה עכשיו אתם לא רואים. מפה זה מתחיל, זאת אומרת, הנשמה מתחילה מהרגע שיש נשימה. יש דופק, יש נשמה. לכן, האם א' מ' בגימטריה 42, הנשמה מתחילה ביום 42, ביום 43. ביום 41, כי עד היום 41 היא לא אימא. ביום 42 מתחילה להיות אימא. תהיתי מי יהיה לי את זה. הבנו את הקטע של הנשימה? אבא מתחיל להיות אבא? רק שהוא יוצא החוצה, שמהאחד יוצא 2. אב, א', ב'. מעניין. חברו את שתיהם, א' ועוד ב', א' ועוד מ', כמה זה בגימטריה? א', ב', אם ועוד אב, כמה זה יוצא לנו? 44. ילד זה כמה? לא, 26. הלאה, זה סתם משחק של אותיות ומספרים, אבל אנחנו מבינים, זה לא סתם, זה באמת אמיתי. האם אני את אימא ברגע שיש באמת דופק, שיש לה משהו בבטן, היא מתחילה להיות אם, היא מתחילה להרגיש את הרגשות. מפה הילד מתחיל לצאת לעולם, הוא יוצא עם 2 פחדים בלבד. מה עם 2 הפחדים? לא. מה עם 2 הפחדים שהילד יוצא איתו לאוויר העולם? מרעש. ו? לא. ממה עוד? יפה. מורן? לא. וואי, לא זוכרת. לא זוכרת, לא. רמז, אפקט מורו? לא, מורו. שהילד קופץ. רעש ואור? נפילה. לא. 2 הפחדים היחידים שהילד נולד איתם זה פחד מרעש, תהיו בשקט כי הוא ישן, תרישו שלא זה, או פחד מנפילה. יתר הפחדים, ככל שאנחנו מתקדמים בחיים שלנו, אנחנו מתחילים לייצר את הפחדים האלה. ואז תבינו שהנשמה יורדת לעולם, אומר בעל התניא, בסדר? היא יורדת עם 3 לבושים, כמו שאני עולה לחלל, אני חייב לעטות על עצמי חליפת חלל, כך גם הנשמה שיורדת לכאן, יורדת מגבוה, אנחנו אלה שבוחרים איזה משפחה, איזה הורים אנחנו רוצים, היא בוחרת את המלבושים. מלבוש אחד זה המחשבות שלי, מלבוש שני זה הדיבורים שלי, ומלבוש שלישי אלה הפעולות שלי, מחשבה, מילה, מעשה. זה ה-NLP, N זה הנוירו, הבעל התניא אומר המילים שלי, המחשבות והמעשים. בסדר? הבעל התניא 1870 ומשהו, ה-NLP 1970 ומשהו. תבינו את הפער. תבינו שהקבלה דיברה NLP כבר אז, במאה ה-16. בדיוק, עוד שנייה נגיע לשקופית הבאה, אבל אני רוצה שתבינו מה זה אומר NLP, הנה אנחנו מתחילים עכשיו לדבר NLP. ה-N זה הנוירו, כל מערכת העצבים שהיא מתחילה מעצם הזנב, היא מסתיימת איפה? לא כמעט, לא שערה, בעצם פה. בסדר? היפוקמפוס, ואז כל מערכת העצבים, לכן המחשבות שלי הם אלה שמייצרות את המערכת העצבים שלי. אני פתאום יכול להיות עצבני כי נכנסתי לסיטואציה עצבנית, אני יכול להיות מאוד רגשן כי נכנסתי לסיטואציה מאוד רגישה. הכל תלוי בה. כן, עד הקצה. זה הכל תלוי בה. מחשבה. איזה איבר במוח? נכון, איזה איבר במחשבה במוח? המוח. איזה איבר במוח? לא, עוד לא. ועוד מה תגיד את זה? אמיגדלה. היא אחראי על ה-fight, flight, freeze. בסדר? לא ניכנס לזה יותר מדי. מי שרוצה, יש פסיכונוירו של הסימפתטית והפרסימפתטית, לא ניכנס גם לזה יותר מאוחר. רק שתבינו שיש באמת מלא תהליכים נוירולוגיים, אני בכוונה אזרק לכם מושגים,
כי עוד נדבר על המוח. הדבר השני, האל, זה הלינגוויסטיק, זה השפה, זה הדרך שבה אני מדבר את הדברים, קודם כל לעצמי, בתקשורת המילולית והבלתי מילולית, זה האל. והפי זה הפרוגרמינג, איזה פעולות אוטומטיות אני עושה בחיים, כדי לייצר את התוצאות האפקטיביות. לקחו את זה, ג'ון גרינדר. כן? את זה, סליחה, זה פה. הנקודה היא שאני רוצה לייצר דפוסים, אני רוצה להצליח בחיים, אני רוצה זוגיות, אני רוצה פרנסה, אני רוצה, כל אחד עם התוצאות שהוא רוצה, אבל אם אני לא אשתמש בדפוסי התנהגות שהמוח יודע להשתמש בהם, כנראה שאני לא אגיע לשום מקום. וה-NLP אומר בוא נראה איך אני בעזרת המחשבה מייצר את השפה האמיתית, את הניתוב לשוני פסיכולוגי, כדי לייצר את השינוי האפקטיביים עבורי. זה NLP. הוא בא לשבור לי בעצם? הוא לא בא לשבור לך שום דבר, מילים. לא, לא. ה-NLP באו שני החוקרים. באו שני החוקרים, ריצ'רד בנדלר, אוקיי? וג'ון גרינדר, שאגב, ריצ'רד בנדלר היה מנחה סדנאות, מסתכל עליו ג'ון גרינדר, זה 1970 הוא אומר, תקשיב, מה שאתה עושה עם המנחים שלך, אני יודע לעשות. הוא אומר, לא מסתכל, אני כבר כמה שנים טובות, אתה לצורך העניין, הוא היה מתמטיקאי. הוא אומר לו, תקשיב, אני מסתכל עליך, מה שאתה עושה, אני יודע לחכות אותך. הוא אומר לו, אין מצב. עכשיו, אני רוצה להחזיר אתכם, בשנות ה-70, איזה שיטה פסיכולוגית הייתה נהוגה? יפה, פרויד. מה מאפיין את פרויד? הטיפולים של פרויד? תהליך ארוך טווח, שכב על הספה, תחזור לאמא שלך, בסדר, תהליך. זה לא מיידי. שניהם באו ואמרו, בואו נמדל, מלשון מודל, אנשים מקצוענים בתחומם, מצוינים בתחומם, וקראו לזה חקר המצוינות האישית. לקחו את וירג'יניה סאטיר, אם שמעתם עליה, שהייתה אלופה, מנחת משפחות, אלופה בשאלת שאלות, לקחו את מילטון אריקסון, לקחו את גרגורי בייטסון, אנחנו נלמד, את כל האנשים האלה נלמד עליהם, כי הם לקחו ומידלו אותם, ומתוך המודלים הם בנו דפוסי שפה, שיטות, טכנולוגיות, פרקטיקות, שאותם אנחנו נלמד, וזה ה-NLP. אתם הסתכלו על מילטון אריקסון, עכשיו תבינו, מילטון אריקסון היה נכה מכתפיים ומטה, הוא יושב על כיסא גלגלים. היה מגיע לבן אדם רק במבט שלו, ובשאלת שאלות שלו היה מייצר קסמים. אנשים היו יוצאים משבי בצד, מה הוא עושה שם? אז החבר'ה האלה, בנדלר וגרינדר, ישבו ופשוט בנו פרוטוקולים על פרוטוקולים, ומצאו מכנה משותף, ודרך זה יצרו את הטכניקות של ה-NLP. זאת אומרת שמי שיודע לעשות היום NLP, מי שיודע לעשות טכניקות של NLP, הוא פשוט יכול להביא את עצמו קודם כל, ואת אחרים ברור, לתוצאות הרבה יותר אפקטיביות, אם הוא פועל על פי פרוטוקול. וזה מה שאנחנו נעשה, פשוט נלמד פרוטוקולים של טכניקות, אבל כמובן עם הרבה מידע מאחרי הקלעים, כדי להבין איך מייצרים את השינויים האלה, איך באמת מייצרים את הדבר הזה. ימית אמרה משהו על האוטומט, כאילו כל בן אדם יש את האוטומט שלו, בין אם זה במצבי קיצון, בין אם זה במצבים רגועים יותר. איך אני מחליטה שהאוטומט הזה הוא לא טוב לי, ואז אני כבר להפעיל את השיטה כדי לשנות את זה? מי אמר שהאוטומט לא טוב לך? מי אמר? את קובעת? מי קבע? את אמרת, האוטומט לא טוב לי, איך את יודעת? אם באוטומט אני שנדלקת מהר והטובים, ואני, כמו שאמרת, נכנסת הביתה וישר מתחילה להפוך שלך אותי. מה הבעיה בזה? אני למקרים יודעת שזה לא טוב. אוקיי, אז... אבל האוטומט נדלקת סיפור. אוקיי, אז מה השאלה? האוטומט הוא לא חייב שהאוטומט יהיה אימפולסיבי. אוקיי. שאלה מצוינת, תשובה עוד יותר. מהמקום של ההבנה, ולא לדלג. לא סתם הקדשתי למעלה מ3/4 שעה על התודעה, ולא סתם אמרנו שהתודעה שווה מחשבה, והמחשבה
אני הגבלתי אותה לנשמה, והנה באה השקופית שהנשמה איפה נמצאת? במוח. זאת אומרת, שאם אני מסתכל, לא נכנסתי לכל הדבר שנקרא עולמות וכולי וכולי, אבל אם אני מבין שהנשמה שלי יושבת במוח, בסדר? אז איפה הלב שלי נמצא? יפה. כי זה דם. כל התאוות, כל הרצונות נמצאות בדם. והדם הוא הנפש, נכון, יפה. זה אומר שהנשמה שלי, אם אני יודע לעבוד מתוך הנשמה, אני יודע לעבוד עם המוח בצורה נכונה, בצורה אמיתית, בצורה טובה. הנשמה עצמה מורכבת מ5 חלקים. איך? מי אמר את זה? מי אמר? רגע. סליחה. אני יודע למה מתכוונת, אבל רגע. זה מה שאני רציתי שתגידי. אז תכף, הנה השאלה הבאה, הנה ההסבר כדי לענות לך על השאלה. הנשמה שלנו, שוב, חצי דקה כדי להתקדם הלאה, שזה יישב לכם בצורה נכונה, אמיתית, ולא כל מיני אנשים שממציאים כל מיני דברים. הנשמה מחולקת לכמה חלקים? 5. אז יש לנו חיה, יש לנו יחידה, יש לנו נשמה, יש לנו רוח ונפש. אלה 5 היחידות. הנפש, כבר אמרנו שזה אדם, שזה הכבד. הרוח, שזה הלב, שם נמצאות הרגשות שלנו. בסדר? פה התאוות שלנו. הנשמה אמרנו שזה המוח, ושם נמצאות, פה זה המחשבות, ופה זה הרגשות. זה כבר חיצוני לגוף האדם. זה, מה? זה לא בגוף האדם, זה כבר ההתקשרות לעולמות העליונים. ולכן אני לא מדבר על זה. בואו נתייחס רק ל3 התחתונות. בסדר? הבן אדם, אם הוא עובד מהמוח, מוח שליט לב, זה אומר שההיגיון גובר על הרגש, אני מלך. ההיגיון גובר על הרגש. כי אני פועל מהמוח. יש מושג בזוהר, מוח שליט לב. אתה צריך לעבוד בצורה שהמוח, לא הרגש מנהל אותך, אלא המוח מנהל אותך. וזה המאבק התמידי שלנו בחיי היום-יום. איך באמת לא הרגש מניע אותי מול הילדים, מול הבוס, מול whatever, אלא איך המוח מניע אותי. אבל אם מה שמניע אותי זה הלב ולא המוח, מה יוצא לי? למח. סבבה? אז הרעיון הוא לעבוד נכון איתם. אנחנו נבין במעלה הקורס שיש לנו, וזה לשאלתך יעלי, יש לנו את המחשבות, אבל מה שמניע אותנו זה הרגשות. אם אני יודע לעבוד נכון עם הרגשות, ואני מבין שיש לי מנעד של רגשות, שאני יודע לעבוד איתם כמו שצריך, יותר קל לי להגיע לתוצאות בחיים שלי. ואם זיהיתי, מה? דברו איתי. רוח, כן. אם עובדים איתם נכון, אז אנחנו מגיעים לתוצאות אפקטיביות. עכשיו לשאלתך יעל, אם עכשיו יש אוטומט שזיהיתי שהוא לא מקדם אותי, שגם על זה נדבר במעלה הקורס, אז אני מתחיל לייצר איזושהי התנהגות אחרת. עכשיו זה לא אומר שמדי one זה ייפסק, זה האימון שדיברה אודליה. זאת אומרת, אם אני נכנסת הביתה ואני אומרת, אני כל הזמן עצבנית, אבל מה לעשות, זה מה שהרשתי מאמא שלי, מאבא שלי, אבל זה לא טוב לי, אז בואו נתחיל לעבוד על זה. זה NLP, זה טכניקות שנלמד איך עושים את זה. אבל זה מתחיל, אני רוצה שתתחילו להבין שזה מתחיל בראש ובראשונה מהמקום באמת של המחשבה, מהמקום של איך המוח שלי עובד, שהמוח, הנשמה שלי עובדת מהמקום התודעתי ולא מהמקום הגשמי. זה ההבדל,
כן. זה עצבני, זה הסיפור שלו. סבבה. זה עצבני. נו. מה אני רוצה לשלוט בזה כאילו? לא, אני לא, רגע, עוד פעם, אני, בדיוק. לא יודע, אם זה מישהו יוצא את זה בכעס, אני אגיד הגנתית, לא יודע, זה משהו אימפולסיבי, אבל הוא נכון. או אם אני רוצה רגע להרגיש שמח, זה נכון, כי זה לא אותו דבר שהמוח שלי תמיד ישלוט רגע בתהליך. ואני רוצה שהלב, דברים יעברו הרבה, הלב אז מה שאלת? לא, מה אתה שאלת? שאני מלך, אם אני עובד עם המוח, כי יש מקרים שלנו אני עובד עם המוח. הנה עבדת עם המוח. עצם זה... בדיוק. רגע, אבל רגע, זה... כל הזמן צריך להיות במודעות או באיזושהי מחשבה רגע על עבודה עצמית. סטופ, רגע, סטופ. קודם כל מה שאתה שואל זה נכון, אנחנו, כאילו, מה שנקרא, מה? רוצה ללחוש לו? רגע, בדיוק. קודם כל בוא נעבור בחמלה לניסים. הוא העלה פה צורך אישי, רגע, נשים, אנחנו הגברים. הוא העלה צורך, לא, אל תפריעו לי, אני הבנתי טוב מאוד, אני פשוט רוצה להתקדם כי אנחנו נדבר על זה עוד מעט, ואז זה יישב יותר טוב. אבל, בדיוק, אני אמרתי את זה מההתחלה, באמת. אני כל כך שמח, ניסים, אני כל כך שמח שזה הדיאלוג האמיתי, כי בדרך כלל אני רץ בשקפים האלה, ואני לא רוצה לרוץ על השקפים האלה, כי זה הדברים, הבסיס צריך לשבת טוב, ואז הפרקטיקות יהיו יותר מבוססות. אני רוצה אבל רגע להמשיך כדי לענות לך לשאלה. אני כל הזמן אומר מחשבה, אבל כשאני מנסה לרגע לחשוב על מה זה המחשבה, אפרופו להיות בהווה ולא בעבר ולא בעתיד, שנדבר על זה יותר מאוחר, יש שתי מחשבות שקיימות לי בראש, או צורה של מחשבות שקיימות בראש, כי אמרתי, המחשבה זה איזשהו מידע שאני קולט מבחוץ, סבבה? ואני, מה שנקרא, מעבד אותו ואז קולט, אבל יש שתי אופציות שהמחשבות האלה יכולות אצלי בראש. מה עם שתי אופציות? מחשבה חיובית ומחשבה שלילית. הנקודה היא שבמוח שלנו יכולה להיות רק מחשבה אחת. יכולה להיות רק מחשבה אחת. בראש, במחשבה פעם אחת, יכולה להיות רק מחשבה אחת. לא יכולות להיות שתי מחשבות. בוז. הבנתם את הקטע? רגע, יש פה לא אחד, שנייה, אז לפני. בראש, שאני אומר אל תחשבו על פיל אדום, אל תחשבו עם חוטיני צהוב. אל תחשבי. קופצת מחשבה. עכשיו אני אגיד לכם, תחשבו על משהו אחר, אז הפיל עם החוטיני, עדיין רואה אותו? ואז באה מחשבה אחרת. עכשיו, זה אפרופו, נכנסתי הביתה, קופצת לי מחשבה. רגע, התקשרתי למנהל אזור, התקשרתי להוא, עשיתי את זה, פתאום אני קולט את הכלים. בום, כלים מלא לי את הג'ונה של למה הכלים בקיור. בום, זה... מחשבה, פופה. כמה מחשבות בן אדם חושב בממוצע? 70,000 מחשבות ביום. 70% מהם הם שליליות. כן, איתי. סבבה. הנה טכניקה סתם. בראבו עלייך, תקשיב. והנה מה שיודע שזה בדיוק מה שבאתי לומר. הרי מה מלמדים אותנו כל הזמן, כל המנטורים? קחו את המחשבות השליליות, אל תחשבו שלילי. אני אומר, זה השקר הכי גדול. למה? רגע, תביאו את המחשבה השלילית, איזה מסר? המחשבה הרי עלתה לי, כי הבנו, זו תודעה שאני מייצר לעצמי. אם עלתה לי מחשבה של וואי, מה יהיה עם הילד עכשיו?
יואו, בבית ספר, כיתה א', פעם ראשונה, איך היה לעלמה? היה לה כיף? מגניב. אבל הראש שלי כל הזמן היה עסוק בעלמה שהיא שמה. עכשיו, או שאני נכנסת ללחץ סטרס חרדה, או שאומר, רגע, זה בא לרמוז לי משהו המחשבה הזאת. בא לתת לי איזשהו מסר של איזה אמא דאגנית אני, כמובן, המסר הוא לשני המינים, אבל לשם הנוחות. או איזה אבא טוב אני. בסדר? אם אני עכשיו בעבודה, ואני מאוד מאוד כועס על העובדים שלי. אז מה? אז אני לא עכשיו מחשבות שליליות? אבל יכול להיות שהמסר הוא שאתה צריך להיות יותר מדויק, יכול להיות שאתה תתחיל את הזמן שלך, יכול להיות 20,000 דברים. קח את המחשבות שעלו לך בראש, במאסטר אנחנו מדברים על רגשות, כי המסר הוא מביא גם רגש. אז מה הרגש הזה בא להגיד לך? מה הוא בא למסור לך? כי הרגשות הם מסרים מהתת מודע אל המודע. בסדר? כן. בסדר? ולכן אני צריך לראות איך אני לוקח את המחשבות השליליות ומתרגם אותן, או מביא אותן לידי מעשה במקום הזה שנקרא מחשבות חיוביות. ובאמת כמה מאיתנו בכלל מכירים ויודעים מה זה המוח. המוח שלנו זה פשוט מה שיש שם, זה תאי עצב ששולחים פולסים חשמליים. זה הכל. אממה, זה איבר גמיש, שיכול, הוא אלסטי והוא משתנה, ולא ניכנס יותר מדי להיסטוריה, כי חקר המוח התחיל רק לפני 20 שנה, זה הכל. עד לפני 20 שנה לא ידעו, לא היה MFRI ולא היה את כל המכשירים, לא ידעו מה קורה לנו בתוך התאים במוח. אבל הנקודה היא שככל שאני עושה פעולה וחוזר עליה, אז בהתחלה זה כמו שאני חורץ שביל בתוך יער. עשיתי את הפעולה הזאת שוב, השביל הולך ומתעצם, הולך ונהיה הרבה יותר טוב. עשיתי את הפעולה שוב, ולאט לאט זה נהפך ממש לסוג של כביש אוטוסטרדה. ככה נראים תאים, תסתכלו, זה החודשים הראשונים, וזה כבר, זה חודש, אני לא רואה פה ברור, אבל זה שלישי לדעתי. תסתיר לי? כן. זה שנתיים, ולאט לאט גיל שנתיים. רגע, בואו תראו את הזה, סליחה, למה החזרתי את זה? ככה הוא נולד, אני לא יודע אם רואים אותי בזום, אני מסתכל כזה, סבבה, ככה הוא נולד, בסדר? ולאט לגודל. עכשיו, מה הנקודה? עכשיו, ביולוגיה. אנחנו רואים את הקשרים, יש פולסים חשמליים ככל, מה? נכון, למה? ניסים, תשאל אותי ואת כולנו, למה רק את יעלי? זה לא פייר. כי מה קורה פה בגיל שנתיים, הורים יקרים? הילד, ועוד שנייה נדבר על מה קורה בין המודע לתת מודע, הוא קולט. לאט לאט מתחיל גיזום של קשרים של נוירונים שהם לא רלוונטיים. לצורך העניין פרויד אומר עד גיל 7, אריקסון עד גיל 9, נתנאל אומר עד גיל 10, ושלא נתווכח, עדות. עד גיל 10 המוח מתחיל להתעצב. מלשון עיצוב, לא מלשון עצבות. בסדר? הוא מתחיל להתעצב. והילד הזה יוצא לעולם, יש לנו איזושהי תבנית שאיתו הוא ככה תבנית חשיבה, בסדר? שאיתו הוא מתחיל לחיות את העולם הזה, ויש לו צורך אחד, מהרגע שהוא מתחיל לתקשר נומרולוג עם שקט, מהרגע שהוא מתחיל לתקשר עם הסביבה שלו, יש צורך אחד מאוד מאוד בסיסי של הילד הזה, לאורך כל חייו עד מותו. מהו הצורך? מה הצורך העיקרי של בן אדם מהרגע שהוא מתחיל לדבר? לא. להיות צודק. זאת אומרת, עכשיו תראו, תבינו את הראש של הילד. הילד, אושרת, הילד בכלל, בגן גיל שנתיים, אבא הוא לקח לי את הכף. ואז אתה קורא לאח שלו, למה לקחת לו את הכף? כי סיפור. זאת אומרת שהוא מכוות את המחשבות שלו כל הזמן להיות צודק, או צודקת כמובן, בסדר? גדל, וכל פעם הוא מספר את הסיפור מתוך התבנית שלו, ועוד שנייה נראה מה זה התבנית הזאת, והוא כל הזמן אומר כמה הוא צודק. ניר איתנו? ניר לימד אותנו. כן. אחלה. אז ניר לימד אותנו, הוא חידד את זה עוד יותר, שיש דבר שנקרא שטות, צידוק
אמונה. מה זה אומר? יש איזושהי שטות, אתם מכירים את זה שלא שמים תיק על רצפה? זה לא אמונה, עוד לא, רגע, תהי איתי. ניסי מרים גבה ואומר מה, באמת? יש איזושהי שטות שקוראים כל מיני דברים, כי שמתי תיק על הרצפה ופתאום טק, נפל לי ארנק, נעלמו לי 100 שקל. לא שורקים בבית. רגע, אל תיכנסו, רגע, זה לא משנה מי. יש כל מיני שטויות שאנחנו ממציאים. בסדר, בואו נלך למשהו יותר מעניין. ניר איתנו, נכון? ניר היה בחור מאוד מאוד דתי. למה בלך דודי מסתובבים, מקבלים את השבת, נכון, יש את הלך דודי, למה מסתובבים לצד הפוך מהתפילה? מתפללים לצד מזרח, מסתובבים לצד מערב. למה? אתם רוצים לשמוע באמת לה? כי מה? שם השמש שוקעת, כי שם השמש שוקעת. לא. כן, משם נכנסת השבת, לא, בשקיעה. סתם. זה ההסבר. אבל מה ההסבר המצחיק? שפשוט קראו בסידור, ואז אחד לא על הסידור, ופשוט הגבאי תלה את המשך הלכה דודי בצד מערב, אז הוא הסתובב, ואז כולם הסתובבו אחריו. זה הסיפור. יש כל מיני שטויות שאנחנו מוצאים, אנחנו מוצאים להם צידוקים במהלך היום, ואז זה נהפך לאמונות שלנו. אני מגיע הביתה, חייבת שהבית יהיה מסודר, כי זה עוזר לו לחיים, והאמונה אין על בית נקי בעולם. אני עכשיו סתם, רגע, בכוונה אני קיצוני, בסדר? אני בחיים, אני לא, תקשיבו, אני לא נוסעת מחוץ לעיר בלילה, כי בפעם האחרונה שנסעתי כבר זה היה לא נעים, האמונה היא נסיעה בלילה מסוכנת. סליחה? לא, אני ממציא שטות ואז אני מצדיק את השטות ואז נוצרת אמונה. היא מתקבעת. שוב, כשנגיע לאמונות אנחנו נדבר על זה הרבה יותר, אבל תבינו, ככה אנחנו מתנהלים בחיים. למה? כי אני מניע את עצמי במקום הגשמי ולא הרוחני שלי. כי אם אני אניע את עצמי מהמקום הרוחני, זה יהיה שלי. זה לא משהו שאני מקבל מבחוץ, ואף אחד לא יכול לקחת את זה ממני. למשל, כבוד, אם הוא שלי, ידע, אם הוא שלי, אף אחד לא יכול לקחת ממני את הידע שלי. אני יכול לתת המון ידע, אבל הוא נשאר אצלי. אבל כסף, שהוא משהו גשמי, אני אתן כסף, אני אשאר בלי כסף. דרך אגב, אמונות זה אף פעם לא שלנו. כל האמונות שלנו זה משהו שמישהו דחף לנו למוח. אמת. אמת ויציב. זה אומר שמה שקורה, התבנית הזאת היא מתעצבת, כמו שאמרתי, על ידי דמויות סמכותיות, הורים, עד גיל, אמרתי, 7, 9, 10, כן? והעבודה שלנו ב-NLP, אחרי שסגרנו את ההבנה של מה זה החשיבה, מה זה NLP, היא לעבוד בשני מישורים. המישור של המודע והמישור של התת מודע. ואני עושה את זה ממש מהר, כי אנחנו נדבר על זה לא מעט. המודע זה כל הדברים שאנחנו מודעים עליהם בזמן נתון. המטעה הוא שאנחנו חושבים שאנחנו מתנהלים מהמודע, אבל בעיקרון כמה באחוזים המודע מול התת מודע? 20-80 פרטו מקדים? לא? 5-7%. אוקיי. 95%, 97% זה המודע. 3%, 5% זה התת מודע. תבינו. שאל איתי, והתשובה היא? ההפך, התת מודע הוא 95, המודע הוא 5. זה מה שאמרתי. אוקיי. עוד פעם, 95% תת מודע, ו5% עד 3% מודע. עכשיו, איפה ההטיה היא? מכיוון שהמוח הרציונל, ההיגיון שלי, אני כאילו רציונל, אני כאילו פועל בהיגיון, כאילו המודע מניע אותי. אבל בדיוק, כל העסק הזה נשען על התת מודע, אוקיי? כל הדבר שנקרא המוח האנליטי, המוח השוואתי, שאני משווה את הפעולות, את ההתנהגויות, הוא גם יושב במודע. כל הדבר שנקרא זיכרון לטווח קצר נמצא במודע. מדוע? מה?
רגע, אני קורא תיגר על... נתנאל, שמישהו מדבר בכיתה תתקרב אליו, שנשמע את השאלה. רגע. הוא לא... ניר, תקשיב, אתה נקרא לסדר, רגע, ניר, אתה נקרא לסדר בפעם השנייה, לא קוראים לי נתנאל, קוראים לי נתנאל. אתה יכול לעבוד על זה רגע? יש פה בקשה מהכיתה. לא הבנתי, אתה לא נתנאל? הוא לא הבין, וואלה, כפרה עליך. מכיר אותך אחד, אני חצי אוהב שנה, אותך, אחי, אתה נתן. אני אוהב אותך, אוקיי. אחר כך אני אסביר לך. יאללה. מה השאלה? המחשבה שלי היא שאנחנו, המודע אנחנו שולטים בו ובתת מודע לא שולטים. אז זה אומר שכל הקורס הזה זה בשביל 5%. מה התשובה? אומרת הילד, רגע, לא הבנתי. כל הקורס עולה 95%. רגע. הנקודה היא, רגע, תקשיבו למה שאודליה שאלה. אודליה הניחה הנחה שאנחנו עובדים על זה. רגע, איך את קובעת? זה מה שהיא הניחה, למה את אומרת לא? לא, אז תעני לה. ההנחת יסוד שלה שאנחנו עובדים על המודע. לא, אל תעני לה בהסבר. היא שואלת, רגע, אני לא מבינה, באתי לקורס לעבוד על מודע, אבל זה רק 5%, מתי אני עובדת על זה? עם בעלי? רגע, זה מה שהיא אמרה. חבר'ה, זה מה שהיא אמרה, תקשיבו. ולכן, למה אמרתי לך? הנחת היסוד... עוד שתי דקות תראי בעצמך איך עושים את זה. בשביל זה באנו, רגע, עוד שנייה, תנו לי עוד שנייה, ואז אני פשוט רוצה... אבל זה חלק מהעניין, רגע, זאת האשליה שאנחנו נמצאים בה בחיים, שכאילו אנחנו מודעים להכל, אנחנו לא באמת מודעים, כי הזיכרון לטווח קצר הוא מכיל בין 2 ל9 פריטים, 7 פלוס מינוס 2 פריטים, ברגע שאני מכניס את הפריט העשירי נדחק חוק המגירות, וזה גם הכוח שמניע אותי לעשות פעולה, הכוח המניע שנותן לי את הטריגר הראשוני, אבל אחר כך זה נגמר. אני רץ, כי אנחנו נדבר, בשיעור השלישי אנחנו נדבר על תת-מודע, על המודע והתת-מודע יותר, אני רק רוצה לתת לכם ככה מלמעלה, כן. עכשיו הגענו לחלק המעניין, ולא רק בגלל שאודליה שאלה. בסוף, מה שמניע אותנו זה המנוע הזה. עכשיו אני רוצה שתדמיינו, זה כתוב, אתם יכולים לצלם, הכל טוב וזה. תדמיינו בראש שהתת-מודע שלנו, זה איך שיצאנו לאוויר העולם, זה סוג של מקלט מגבר שמקליט את כל המסרים, הוא רואה את כל המסרים, הוא שומע את הכל, והוא מאחסן את הכל בתאים בבק אוף מיינד שלנו. זאת אומרת, איך שיצאתי לאוויר העולם, אני מתחיל להקליט ואני שומע רעשים בבית, אני רואה תמונות, והכל נצרב לי פה בזיכרון לטווח ארוך. ולכן מה שנמצא זה כל האמונות, כל הערכים, כל הזיכרונות מהעבר, כל ההרגלים שלי, כי בסוף הפעולות שאני עושה זה מהזיכרונות או החיקוי של ההורים שלי. בגלל זה הילדים שהם ככל שהם גדלים אומרים או שאני אהיה בול כמו אבא שלי או שאני בכלל לא אהיה כמו אבא שלי. אני אהיה בול כמו אמא שלי או אני אהיה בכלל כמו אמא שלי. בסדר? הסיפור הידוע, שני תאומים שנולדו להורה אלכוהוליסט ואז צמחו, גדלו, בגיל 21 רואים אחד שהוא נפל לטיפה המרה והשני איש עסקים מצליח. שאלו את שניהם מה קרה? בגלל אבא שלי. אבל כל אחד לקח את זה למקום האחר. הנקודה היא, וזה החלק המעניין, זה שבין המודע לתת מודע יש דבר שאנחנו קוראים לו ב-NLP CF. מי מכיר את זה? לא. רגע, וואי, תודה ששאלת אותי. CF, Critical Factor. תכף אני אסביר, ואת זה הכנסתי במיוחד בשבילכם לקורס. CF, Critical Factor, זה כתוב. תראו, קודם כל, לשאלתה, אין באמת אם אני פותח את הראש מודע, תת מודע, שני מספרות. בראש אין באמת מודע, תת מודע, או על מודע, או בסמוך למודע, תמצאו את זה זה איזשהו דמויות ייצוגיות שנתן פרויד התחיל, מילטון אריקסון המשיך עם זה, וקרא לזה מודע בסמוך למודע, תופעת קצה הקרחון, נדבר על זה גם בהמשך. בסדר? גם הדבר הזה שנקרא FC, הוא לא באמת, זה לא, פה יש משהו שמחבר בין
בין הזה, זה נקרא קורפוס קולוסום. סבבה? הקורפוס קולוסום, מי שאין לו את זה הוא סובל לא. הוא סובל מסכיזופרניה. בסדר? זה נקרא בעברית שסעת, כי זה לא מחובר. מי אמר את זה? יפה. מכירה? אוקיי. דמיינו, למה אני מספר? דמיינו שפה יש לי איזה בקר. שאני חי במהלך היום, פועל במהלך היום, ואני קולט כל מיני דברים, ועכשיו אומרים לי, תקשיב, אתה צריך לשנות את האוטומט. קופץ הבקר ואומר, אדוני, עצור, איזה שינוי, איזה שינוי התנהגות. כי התת מודע זה האיבר הכי עצלן שקיים ever. כי הוא רוצה את הנוחות, הוא רוצה את הדבר הזה שיגרום לי להכי comfort zone שלי. למה? כי הוא אחראי, אני דילגתי על זה, כי אני הנחתי שאתם רואים את זה, על כל מה שאנחנו לא שמים אליו לב. למשל, הנשימה. קחו רגע אוויר. רגע, הוא הכי עצלן. רגע, קחו רגע אוויר, כי אני רוצה שנייה שנבין מה זה אומר כל דבר שאנחנו לא שמים אליו לב. קחו אוויר מהאף, תוציאו מהפה. האם הבחנתם ברעש של הכניסה של האוויר פנימה? יפה, יש כאלה שכן, יש כאלה שלא. קחו את כל תשומת הלב שלכם, שימו בכפות רגליים. ממש, תעבירו את כל תשומת הלב לכפות רגליים שלכם. כבר היו כאלה שהורידו את כפות הרגליים, את שתיהם לרצפה. היו כאלה שעכשיו, רגע, אבל תהיו רגע בפוקוס על כפות הרגליים. יש כאלה שעכשיו מתחילו לשחק באצבעות של הרגליים. יופי. זאת אומרת, יופי, זה אומר, עוד שנייה נעשה תרגילים יותר מגניבים, זה אומר שברגע שהפוקוס שלי נמצא איפשהו, אז אני מעביר את זה מהתת מודע למודע. כל המערכות שלנו, הגופניות, הן לא פועלות במודע. אמר הקדוש ברוך הוא, אם את זה אני אתן לכם להשתלט, גם את זה תעשו. אני אחראי על הנשימה, על מערכת הדם, מערכת החיסון. אני לא בולע מערכת העיכול ואומר, טוב, תילס 32 פעמים. לא, זה עושה את זה כבר, זה אוטומט. כל הדברים שאנחנו לא שמים לב בזמן נתון שהם קיימים. יש בחוץ רעשים, יש מזגן, המזגן באמת, הוא מרעיש מאוד, הוא מרעיש מדי, אבל אין מה לעשות, לא משנה. אבל באיזשהו שלב אנחנו מתנתקים והוא שם. בדיוק. תעמדו רגע על הרגליים, תעמדו. ישבתם הרבה. בואו נעשה קפיצות, תכף תעשו קפיצות. מה שהייתי רוצה זה שתנסו רגע, כי אתם תתרחקו אחד מהשני, רגע, אני אזיז לכם את זה רגע. בדיוק, ככה כזה. אתם יכולים לבוא לפה, כי מה שאני רוצה שכל אחת תיקח מרחק אחת מהשנייה, אנחנו נעשה תרגיל ממש קטן, כדי להראות לכם איך אנחנו מורידים את הדבר הזה, את הקורפוס, את ה-CF, כי כדי שאני ארצה לעשות שינוי, קריטיקל פקטור. לא, זה החסם, זה מה שאני בא להסביר, הוא לא נותן, הוא הביקורת, הבקר, שלא נותן לאינפורמציה להיכנס פנימה מתוך מקום של לשמור על התת מודע. אני רוצה עכשיו לעשות שינוי, לא בא לי, אני אמצא את הצידוק ללמה לא. אני רוצה עכשיו לעשות איזשהו משהו שונה ממה שקיים לי בתבנית חשיבה, קם הבקר הזה ואומר, לא עכשיו, זה לא הזמן, אני עסוק, יש לי ישיבה, עזוב, אין לי כסף, אני לא מוצא את עצמי, זה זמן שלי, 20,000 סיבות ללמה לא, אוקיי? אני רוצה עכשיו להראות לכם איך אנחנו יכולים, בתרגיל מאוד פשוט של NLP, פשוט להוריד אותו, להגיד לו, שב בשקט, עכשיו אני עובדת עם התת מודע. מסרים מהמודע לתת מודע. כן. לא, מהמודע לתת מודע. התת מודע ברגע שזה נכנס לפה, זהו. זה נכנס בפנים, זהו, זה מפוגע. סבבה? מה שאני רוצה זה, תהיו רגע בשקט, ידיים בצידי, זהו, ידיים בצידי הגוף. מה שאני רוצה זה פשוט, תקשיבו אליי, לא לעשות את מה שאני אומר לעשות, אני אדגים לכם, אתם תעשו את זה אחר כך, סגור? אבל לא לעשות. יד ימין, קדימה, לא לעשות. סבבה? ולסובב את היד אחורה עד המקום
שהיד נעצרת, לזכור איפה היד נעצרה, לראות הנה זה נעצרה, לזכור את הנקודה הזאת. עד לפה אנחנו בסדר? מעולה. לקחת את היד קדימה, עכשיו כן לעשות, לקחת את היד קדימה ולסובב איתה, לא יותר, כאילו עד שהמקום שאתם אומרים זהו, אני לא יכול יותר, לזכור את הנקודה ולהוריד את היד, ולהוריד את היד, ולהוריד את היד, מעולה, סבבה. מה שאני רוצה עכשיו זה 15 שניות, כי בא לי לפרגן לכם, תעצמו עיניים, תעצמו עיניים, לא תרדמו, אל תדאגו. מה שאני רוצה באמת ב10 שניות האלה, קחו אוויר מהאף, מצוין, תוציאו דרך הפה, מעולה, בדיוק ככה. אני רוצה ממש עכשיו לא להרים את היד בדמיון. בדמיון שלכם אתם מדמיינות את היד ומדמיינים את היד רק בדמיון, לא להרים את היד. היד עולה למעלה ומתחילה להסתובב רק בדמיון, רק במחשבה. היד שלכם מתחילה להסתובב, קחו אוויר מהאף ותוציאו לאט, לאט מהפה, בדיוק ככה. והיד מגיעה בדיוק לנקודה שבה הגעתם, שעשיתם את זה פיזית, אבל היד ממשיכה לנוע והיא ממשיכה לנוע. פעם אחרונה, קחו אוויר מהאף ותוציאו מהפה לאט, לאט, בדיוק ככה, והיד מסתובבת ממש כמו ביסלי גריל, אתם רואים ממש שיקוף 360, 180 ועוד 360 ועוד 180, 3, 2, 1, פתחו את העיניים, קחו את היד קדימה ותעשו את הפעולה שוב. מי עברה, תיזהר עליי, איזה מפלט, מי עברה, יפה, אוקיי, מי עבר, ירים את היד, בוא יעלו, עבר, בוא יעלי, בוא נראה לכם עוד משהו יפה, יעלי עברה, אנחנו נראה לכם משהו מעניין, המטרה שלנו זה פשוט להוריד, עכשיו איך זה קורה, בואו תראו משהו מעניין כי אתם זה, נעשה משהו ממש ממש קטן, טוב בסדר, את לא עייפה, נכון? מעולה, שתי ידיים בצורה כזאת, אני רוצה שיצלמו אותי, בדיוק. שתי ידיים בצורה כזאת. בואי תתקדמי טיפה. אוקיי, סבבה. אני רוצה שתסתכלו, אנחנו נעשה תרגיל קצר. אבל אם זה יהיה לי, זה אולי יכין אותי מראש. שקט. הלאה, שתי ידיים בצורה כזאת. יפה, נהדר. מה שאני רוצה עכשיו, אתם תהיו בשקט, ניר תהיה בשקט, בבקשה. סתם. זה לא סגרתי את זה מראש. אני רוצה שתסתכלי... אני צוחק, ברור. אני רוצה שתסתכלי רגע, בוא נעשה דבר כזה שכולם יראו, אוקיי? תסתכלי בנקודה הזאת פה בפנים. את רואה אותה? לא, את יכולה להרים לשם. ככה. את רואה את הרווח? מעולה, בדיוק. אני רוצה שתסתכלי בנקודה. אני רוצה שתסתכלי בנקודה בין זה לזה, יש לך פה מגנט. מגנט אבל חזק. אני רוצה שתסתכלי במגנט הזה, אוקיי? וככל שאת נושמת, קחי אוויר מהאף. תוציאי מהפה. בדיוק ככה. ככל שאת מסתכלת על המגנט, האצבעות שלך לאט לאט מתחילות להיצמד. ככל שאת מסתכלת, לאט לאט מתחילה להרגיש איך האצבעות נסגרות לאט לאט, בדיוק ככה. קחי אוויר מהאף, לאט לאט בקצב שלך, בדיוק. ברגע שאת לוקחת אוויר מהאף, מוציאה מהפה, את מרגישה הרבה יותר בטוח, הרבה יותר נינוחה, הרבה יותר שלווה, האצבעות מתחילות להיצמד, נצמד ממש לאט לאט בקצב שלך, ברגע שהן נדבקות, הן מתחילות להיצמד, הן נדבקות. ברגע שמתאים לך גם תעצמי את העיניים, קחי אוויר מהאף, תצאי מהפה, מצוין, תעצמי את העיניים. אוקיי, אני רוצה בפעם האחרונה, תסתכלי רגע על היד שלך, מעולה, תסתכלי על היד שלי, ברגע שהיד מתחילה להתקרב לכיוון הפנים, את עוצמת עיניים ונכנסת פנימה, עמוק יותר, חזק יותר, עמוק יותר, חזק יותר. אני רוצה שממש בפעם האחרונה, כי אני רואה שאני לא הייתי בסדר, נגעתי לך במשקפיים, אני רוצה שתסתכלי אליה כף היד, תתמקדי בנקודה הזאת, ככל שאת מתקרבת, האפיים נעשות כבדות יותר, כבדות יותר, ככל שהן כבדות יותר, את רוצה ממש לעצום את העיניים, ככל שהן מתקרבות, הן נכנסות ממש קרוב יותר, את יכולה לעצום את העיניים ולהיכנס פנימה ולהיות רפויה, יכולה להוריד את הידיים, ממש להרפות את הידיים, לסגור, לשחרר את היד, שרים עיניים עצומות, מצוין, קחי אוויר מהאף, תצאי מהפה, מצוין. אני רוצה ממש, שאת שומעת את הקול שלי, אני רוצה ממש תרגישי את האפיים שלך כבדות. ככל שאת נושמת מהאף, מכניסה את האוויר פנימה, האפיים הרבה יותר כבדות, הרבה יותר קשות, את מרגישה אותן ממש רפואיות, כל יד שלך רפויה, כל שריר שלך רפואי מצוין, בדיוק ככה. ונסה ממש לפתוח את העיניים ואת לא מסוגלת, אני רוצה ממש שתנסי לפתוח, ככל שאת מנסה לפתוח את העיניים, העיניים הרבה יותר כבדות, הרבה יותר עצמות, בדיוק ככה. ככל שאת מנסה לפתוח את העיניים, העיניים הרבה יותר. אני רוצה רגע לפתוח, בוא נראה, יפה, מצוין, בדיוק ככה.
העיניים לא נפתחות, העיניים נעצמות. מה שאני רוצה עכשיו, בדיוק ככה תפסיקי עם הדבר הזה שנקרא לא לנסות לפתוח את העיניים, אני רוצה ממש שתרפי את כל הגוף, את כל הגוף, תרפי את כל הגוף. אני רוצה שתדמייני ממש את הרגליים שלך מקובעות בתוך הרצפה. תדמייני בדיוק ככה, תדמייני שורשים עמוקים שיורדים לתוך הרצפה, עמוק עמוק לתוך הרצפה. ממש דמייני אותם בדיוק ככה. קחי אוויר מהאף, תוציא מהפה לאט לאט. ככל שאת לוקחת את האוויר מהאף, השורשים נעצבים, נכנסים פנימה, עמוק יותר, עמוק יותר. ככל שאת משקיעה את הנשימה שלך, כל תשומת הלב בתוך השורשים. אני רוצה שעכשיו תנסי להזיז את הרגליים, יעלי. מצוין, תנסי חזק. יעלי, פתחי את העיניים, כפר עלייך, תנסי להזיז את הרגל. יופי, תודה רבה. תזיזי. שנייה, מצוין. קשה, יותר קשה. אוקיי, תעצמי את העיניים שוב. פעם אחרונה, בואו נעשה עוד ניסיון אחרון. תסתכלי על העיניים שלי, סליחה. קחי אוויר מהאף. מצוין, תוציא מהפה. עכשיו אני רוצה, בסדר? יופי. עכשיו אני רוצה ממש, אבל שתהיה רפויה לגמרי, לגמרי, כי אנחנו הולכים לעשות משהו ממש מעניין. בסדר? אני רוצה ככל שבאמת לוקחת אוויר, אני רוצה ברגע שאני נוגע לך בצורה הזאת, את רואה בכיתה מלא מלא חייזרים. את רואה חייזרים. ככל שאת לוקחת אוויר מהאף, מוציאה אותם דרך הפה, אני רוצה בפעם הבאה שאת פותחת את העיניים, את רואה חייזרים מסביב. אני רוצה שתארי לי את החייזרים האלה, בסדר? רק שאני אגיד לך בספרה 3 לפתוח את העיניים ולפתוח את העיניים, אבל עד שאני אגיד לך את הדבר הזה, אני רוצה שהמוח שלך רואה חייזרים. תפתחי את העיניים. ליזה? את רואה חייזרים? מה את רואה? את רואה משהו? מה את רואה? רואה? את כולם? אוקיי, תסגרי בבקשה. בואו ננסה לעשות פעם, זה לא הולך, לפעמים זה לא הולך. אוקיי, פעם אחרונה. תראו, ההסבר הוא שלאט לאט ראיתם רגליים, ידיים. בואו ננסה רגע משהו עם היד. התת מודע מקבל כל מיני מסרים. יש טכניקה, אנחנו נלמד אותה מתישהו, איך אני באמת גורם לדבר הזה להיעלם. כי ברגע שאני מכניס מידע, כי התת מודע שלה, דיברנו על זה, כן דיברנו בבית, חייזרים, בסדר? אז התת מודע דחק אותו, הוא לא רצה לקבל, אבל ראיתם סוגסטות אחרות שכן קיבל והיא לא הצליחה להזיז בהתחלה, בסדר? היד שלה הייתה קשה, בסדר? או כל מיני דברים כאלה. רוצה לעשות עוד משהו מעניין שנמאס לך? בא לך? כאבד, דוגמנית, סבבה. אני רוצה, בוא נעשה משהו מעניין. יכול לתת לך רגע טיפ, אני יכול לתת את הטיפ. כן, בגלל שאני רואה את הכיתה מאחורה, היא לא, היא מדי במודע, רואים מאחורה את הגוף שלה מאוד נוקשה, הכתפיים שלה זזות. לא, לא, אני בסדר. לא בטוח, אני לא בטוח שאני נכנס לך לתהליך. אוקיי, כן, כן, בסדר, הכל טוב. אני זה. לפעם האחרונה, ניסיון אחרון, משהו מעניין, ועם זה אנחנו נסביר איך עושים את זה. אני רוצה, אני רוצה ממש, תתרכזי רגע ביד, רואה? זה יד, בנקודה ביד, סבבה, מגניב. אני רוצה שלאט לאט, בקצב שלך, היד מתקרבת, ואת עוצמת את העיניים בקצב שלך. אני רוצה שתרכזי אבל בנקודה אחת. ככל שאת מתרכזת בנקודה, היד מתקדמת לאט, לאט, לאט. קחי אוויר מהאף, תוציא מהפה, צעדים, ככה, לאט לאט. ככל שהיד מתקדמת, ההפרפה נעשית כבדות יותר, כבדות יותר. ככל שאתן מתמקדות יותר, נעשית הרבה יותר שלווה, הרבה יותר רפואית. ככל שהידיים מתקדמות, ברגע שהיד נוגעת בתוך העיניים, את עוצמת את העיניים ויורדת עמוק פנימה. מצוין, תוריד את היד. אני רוצה שתרגישי ממש רפויה, ממש שלווה. את מוגנת, אף אחד לא יכול לפגוע בך, אף אחד לא יכול להפריע לך. קחי אוויר מהאף, תנסי פנימה, אני רוצה שתהיה רפויה בדיוק, ככה תוציא אוויר מהפה. מצוין. קחי את היד ימין, קדימה. יד ימין קדימה, יד ימין קדימה, ממש, תחזיק אותה חזק, כאילו יש פה איזשהו מנוף, כאילו יש שמות. אני רוצה ממש, תחזיקי את היד בצורה ישרה, בצורה מעולה. אני רוצה ממש תרגישי שכל העסק הזה נהפך למוט ברזל, מוט יצוק, אף אחד לא יכול להזיז אותו. חזק, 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 חזק. בדיוק, אני רוצה ממש חזק. ואת היד השנייה אני רוצה שתהיה ממש רפויה. היד הזאת אני רוצה אותה חזק, חזק. שהיא ממש כמו מוט ברזל, כמו יתד, שאף אחד לא יכול להזיז. בדיוק ככה, אני רוצה ממש, היד הזאת היא רפויה, והיד הזאת היא ממש, אי אפשר להזיז אותה, את לא יכולה גם להוריד אותה. ברגע שתפתחי את העיניים, אני מבקש שהיד הזאת תישאר חזקה, כמו ברזל, והיד הזאת ממש ממש רפויה, אוקיי? רפויה, היד הזאת ממש, אני רוצה אותה חזקה. אוקיי, תפתחי רגע את העיניים, תנסי להוריד אותה, תנסי להוריד, יופי, מצוין, קשה.
הלאה. 3, 2, 1. אני רוצה שתחזירי את היד הזאת ושחררי אותה. תחזרי אותה למצב הרגיל. מעולה. חיה. משהו. תודה רבה, נוחת כפיים ליום. הלאה, חזרה לזה, בואו אני אסביר עכשיו. בטח, עכשיו. תראו, אני בכוונה נתתי פה, רגע, בכוונה נתתי, בדרך כלל אני לא עושה את זה, זה פשוט היה טיזינג לסמינר, סוגסטיות שניר ואני נעשה. אני אמרתי, הכנסתי את זה, רגע. אחד זה טיזינג לסמינר סוגסטיות. לא עשינו בבית בכוונה כדי שזה יהיה לפעם ראשונה. אמיתי עשיתי ליונתן בבית ביום שישי והוא ראה דרקון מתעופף כי הוא נכנס. פה ניר צודק, היית קצת, אבל בסדר, כי זה טבעי, זה מול אנשים. אבל איך זה קשור לדבר הזה שנקרא הבקר, החסם הזה, ה-critical factor? כשאני רוצה להשפיע על התת מודע, עשיתי פה כל מיני גימיקים מתקדמים שנקרא סוגסטיות. אני מציע מלשון סוג'סט לתת המודע לעשות. אנחנו במהלך ה-NLP נלמד איך אנחנו עובדים נכון עם התת מודע ואיך אנחנו מורידים. איך אנחנו באמת גורמים לגלים שמשפיעים על התת מודע לעבוד נכון. כי במהלך היום יום אנחנו בגלי בטא ואנחנו רוצים להגיע לגלי אלפא. ולכן ברגע שאני או הולך לישון או שאני מתעורר, שם המוח רגוע ואז אני יכול להכניס לא מעט מסרים. בדיוק, לכן עושים מדיטציה. כן. אבל כשאני חושבת על זה, אני אומרת, עכשיו אני היום, כן. לא עשית הרי שכל כך מתחילה לעשות, היה בזאת רפויה, ואל תוריד, ואתה לא תצליח להוריד את היד. באמת? כן. אני מוציא את האנרגיה וירדה. אבל לא עשית את זה, אבל זה אותו כוח, בדיוק, זה אותו כוח שהפעלתי, 1, 2, תראו. זה לא השלב הזה, אנחנו נעשה את זה במעלה הקורס, אני אלמד אתכם חלק מהטכניקות. הנקודה היא, אם הייתי עושה איתה עבודה אמיתית של 10-20 דקות, היא לא יכלה להזיז את הרגל. בסדר? היא הייתה שוכחת את השם שלה. עכשיו רגע, כן, כי אני משפיע על התת, רגע שנייה, כי אני משפיע על התת מודע, והתת מודע ששם יש את האמונות, אני יכול לשתול לאמונה, והיא תחשוב שהיא XYZ, למשל. אני יכול להעיר משהו בגלל. ברשותך? אני לא חושב שזה קשור רגע. לזמן. אני לא מה חושב אתה שזה שמעת? קשור, אני לא חושב שזה קשור לזמן אם אתה עובד על מישהו 10 או 20 דקות. אני חושב שתלמד את זה נתרצי, שמדובר על סמכותיות, מדובר על סגנון דיבור. אני חושב שזה, בשלב הזה אני חושב שזה כאילו פחות עוד פתוח, אבל זה לא קשור לזמן. נכון, זה מה שאמרתי, לא אמרנו את זה, יכול להיות שלא שמעת את זה כי דיברתי עם יעל עכשיו. היה פחות גם נוח מול כיתה ממש להתמסר לתהליך, זה ברור, גם אני, בסדר? וזה נכון, אפשר גם בדיוק. ברור. היא הייתה בהקשבה מלאה, היא בעירות מלאה. כן. לא, אבל לא עכשיו, אני רוצה להתקדם. אנחנו אחרי, בואו נסיים את השיעור ואז שאלות על זה. בדיוק. טוב, אבל אני רוצה שתבינו, רגע, בואו. זה טכניקות. חבר'ה, זה טכניקה, אני בכוונה רגע נתתי לכם, כי ברגע שהבן אדם מתמסר אפשר לעשות הכל. תחשבו. לא, היא תלויה לא, אני רוצה מים קרים לי. לפני חודש. תודה. לא נכנס למים כי כואבת לו הרגל. לקח אותו רגע כן, אבל רגע, כן, זה הסיפור שהיה.
שוב, רגע, לא ניכנס, אנחנו נעשה את דברים דומים, בסדר? אני רציתי רק להראות לכם, הדבר היחידי שאני רוצה שתיקחו מכל התרגיל הזה, זה שיש לנו יכולת להוריד את החסם הביקורתי הזה, ולהתחיל להשפיע על החיים שלנו, זה הכל. מה? זה לא מה? כאילו אם אני לא נותנת לשום, אני בשליטה, זה יעבוד עליהם? לא. אם הבן אדם לא רוצה, שוב תבינו, כשאני בא לילד שלי ומבקש, רגע, ברור, יעלי, ברור, אבל זה כמו שעכשיו אני בא לילד שלי, אבל אם היא לא רוצה את זה, זה לא יקרה. זה כמו שבאתי לילד, זה כמו שאושרת אמרה, אני רוצה שהילד שלי ינקה את החדר. כן. אנחנו רואים להגיד שתית את כל המושגים יש שום קשר לאדם שרוצה או לא רוצה, פשוט נכנס למתת לקנוזה. לא, רגע, אני לא דיברתי על לקנוזה, רגע. תעשו הפרדה, אני לא סתם עשיתי את החלק הזה רק כאן. בישראל אסור לעשות היפנוזה, יש רק אנשים שמורשים לעשות היפנוזה, זה טרנס וסוגסטיות. טרנס זה אתה עדיין במצב תודעתי כזה, אתה בשלב ערות, אבל אני מכניס את התת מודע שלך לפעולה. זאת אומרת, אני אמרתי לה כל מיני הוראות או כל מיני דברים, תנשמי מאף, תוציא מהפה, נגעתי לה פה, עכשיו, לא משנה. לא, זה סתם, זה שטויות. זה לא באמת. היא הייתה... אבל חבר'ה, אני לא רוצה שתיקחו את זה למקום הזה, אני רוצה רק שתבינו את המקום שיש לנו יכולת להשפיע ככה על התת מודע, להשפיע ככה על ההתנהגות, לעשות כן, טכניקות של 10 דקות, כי המודע הוא לא רלוונטי, המודע שלך. לא, זה הנחת... רגע, אז אנחנו נסביר את זה, התת מודע, משם את פועלת. זאת אשליה שאת פועלת מהמודע. זה כמו שאת אומרת לי, אנחנו לומדים ללכת, ואת אומרת לי, מה זאת אומרת רגע, אני תלמדתי על הידיים, נראה לי שעל הידיים זה הכי נכון. זאת אומרת, תקשיבי, את לא הולכת עם ידיים, עם רגליים, עכשיו משפט כזה נשמע לך לא הגיוני בכלל. ככה אני שומע את מה שאת אומרת לי. תלמד אותי מהמודע, למה מה התת מודע? כי מפה את פועלת, מפה את עובדת, מפה יוצאים ההתנהגויות, האמונות, הערכים. האשליה שזה כאילו אני עובד מפה. בסדר? את צריכה לאבד את זה. רגע. עכשיו, את ראית... רגע. הזאת... זה. אמרתי, למה יש לנו אשליה כאילו אנחנו מתנהלים מהמודע? כי הרציונל שלנו, ההיגיון שלנו נמצא במודע. זאת אומרת, אחרי שבאמת יש בתת מודע את התוכנות, הרי במחשב, בואו נדמה את זה רגע למחשב, במצגת הזאת יש תוכנה שיושבת, שזה התת מודע, ואני מקליד כל מיני נתונים, בסדר? אם אני לא יקליד את הנתונים, אתם לא תראו את זה במציאות, אבל אני צריך שיהיה לי תוכנת פאורפוינט. עכשיו, מה אומרת לי אודליה? רגע, אבל המילה צדיק היא בתוך הפאורפוינט, זה סבבה. תלמד אותי איך להקליד, אבל אם אין לי פאורפוינט, איזה מילה תקלידי, איזה מצגת תראי? את חייבת רגע להבין את התת מודע שיש לך אופיס, כדי שתוכלי להציג מצגת. לא נדבר על המצגת, איך אני עושה פונטים ואיזה מסך יראה לי. יש לי מיקרופון, היה לי מיקרופון חצי שעה. הם לא שמעו כלום. למה? כי התוכנה לא עבדה. אז יש לי מיקרופון, שמתי אותו, הוא דלק, הכל יפה, מודע, אבל הוא לא עבד בכלל, כי התוכנה לא שידרה. למה שאני אעביר מהמודע לתת מודע? מהמודע לתת מודע. הפוך. מפה, הפעולות הן פה. מפה הפעולות לתוך המציאות. המטרה היא לייצר אוטומטים, דפוסי התנהגות, פה מחשבה, מוח, מחשבה, בדיוק. כן. עוד פעם, יש לנו דברים שנוצרו מגיל 0 עד 7, 10, בתוך התת מודע שקיימים, ואנחנו פועלים בצורת תבניות,
בואו עוד משהו מעניין. אני לא יודע מה השעה ולא אכפת לי. כמה זה? אושרת. כמה זה? את לא, 1,000. אני כותב עכשיו מספר, אתם מחברים את הספרה הראשונה, את הספרה התחתונה, וצועקים לי את התשובה. נטליה, לצעוק. 1,040. אודליה שותקת. 3,070. מה, הפסקתם לחשב? לא, כולם, לא. הלאה, כמה? 90. 3,090. ואחרון? 5,000, בדיוק, בראבו. אתם מבינים למה ביקשתי שכולכם תגידו לי כמה זה? כי זה לא 5,000. המוח שלנו חושב, יפה, המוח שלנו חושב בתבניות. אלה אלפים, עשרות, אלפים, עשרות, אלפים, עשרות, ואז הוא מקפיץ לי אלפים, ואז הוא אומר לי 5,000. זה מראה לנו שאנחנו פועלים כאילו מהמודע, אבל המודע הוא אולי לאט לאט, לאט לאט. זה קחי מחשבון, תעשי את זה לבד. אני אסביר. רגע, חבר'ה, יש פה אקו, חבל על הזמן. רגע, חבר'ה. שנייה, הבנתי. מה שאני מנסה להראות בתרגיל, זה שהמוח שלנו חושב בתבניות. בסדר? 1,000 ועוד 40, 1,040, ועוד 2,000, ועוד 1,000, 2,040, וכך הלאה, עד 4,000. אלפים, עשרות, אלפים, עשרות, על המוח מקפיץ לי באופן טבעי אלפים ולא מאות. כי אם את מחברת את זה, זה 4,000. סבבה? כי המוח מקפיץ. עכשיו, כי אנחנו פועלים מהמודע. ואז 1,030, 1,030. כן, יש תבנית. שהתנאי לא, שוב, אין נכון לא נכון, פשוט הראיתי לכם איך המוח שלי חושב בתבניות, המוח שלנו חושב בתבניות וכולנו צעקנו 5,000, בסדר? עכשיו, רגע, שנייה, מה שקורה, זה מה שקורה לנו בחיים, בסדר? כי הטוש הזה, אני מבין שאני מגיע לטוש, אני יודע שאני צריך לפתוח אותו ולהתחיל לקשקש, סבבה? אוי ואבוי אם זה לא היה טוש מחיק, ואז אני מבין שאני צריך לראות שבאמת כתוב טוש מחיק או לא מחיק, בסדר? אבל לא כל פעם אני צריך לבדוק, רגע, אני צריך לפתוח את הפקק, אני צריך ככה, ואז אני כותב. המוח כבר יודע לסגל לעצמו איזשהם דפוסי התנהגות, די שאני אתחיל לכתוב בצורה, אבל אם יש דבר שאני עושה בפעם הראשונה, כמו להתחבר לאוזניה, ולזה, אז אני נתקעתי, אני לא יודע, כי אין לי תבנית בראש, בסדר? עכשיו תזכרו, נכון, נכון. כן. אנחנו נדבר על זה במפגש הבא, אבל נכון, מסרים סמויים, אבל לא מדבר על מסרים סמויים, כי נדבר על זה על סאב-מודליטי, בדיוק, אבל אני אומר, המוח שלנו המודע בשביל אודליה, הוא חושב בתבניות, כי קל לו. עכשיו, הן קיימות? כן. התבניות שלא משרתות אותך, בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, יש פה... נכון. נכון, אבל התבנית יושבת לך פה. זאת אומרת שאם עכשיו אני מצייר לך ציור כזה, ואני אשאל לך איזה צורה זאת, מה תגידי לי? יפה, אבל אין פה באמת משולש. המוח יודע לחבר את הנקודות כדי לזה. עכשיו יש מלא תמונות של סבתא וילדה, כל מיני תעתועי ראייה. בשיעור השלישי נדבר על מודל התקשורת, ואז תבינו למה זה קורה. לשלב הזה אני רוצה להתקדם, אתם קבוצה עמוקה. נכון, כי נשלף. עוד פעם, רגע, אין בעיה.
חבר'ה, אני קיבצ'צי ל-12, בדרך כלל זה 16 מפגשים, בסדר? אז זה, אבל בגדול, יש דפוסי התנהגות שאנחנו רוכשים אותם, תזכרו, עד גיל 10. ראיתי בבית את אמא אבא מדברים ביניהם, ואז מזה אני מבין איך אמורה להיות התנהגות הורית. עם הדבר הזה אני יוצא לגן, עם הדבר הזה אני מגיע לצבא, פנימייה, צבא, ואז אני הולך ומקיים איזושהי שגרת חיים עם בת זוג. חיכיתי את ההורים שלי ואת זה אני מביא, את הדפוס התנהגות. אני יכול להגיד אני לא אהיה אמא שלי, לא אהיה אבא שלי, אבל מה לעשות, מה שקיים, חיכוי של היית שם, את זה אתה מביא. עכשיו אתה מתחיל להצדיק למה ההתנהגות שלך היא נכונה, אתה תמצא את הרציונלים הכי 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 הגיוניים ללמה אתה התנהגת ככה. כן. אני יודע, נכון, זה בסדר, שיטת הסניוריטי, אבל אני אומר רגע, אל תיקחו את זה לשם, אלא תיקחו את זה למקום שהתבנית הזאת נוצרת מהילדות ואיתה אני הולך בעולם. ומה המטרה שלנו? זה לזהות תבניות לא אפקטיביות ולשחרר אותן, ולייצר תבניות חדשות ולצעוד איתן. ואני עושה את זה מהמודע. אמת, הנה, זה ציור. אני לוקח מפה תבניות, שם אותן במודע, לייצר מציאות חדשה. אין גיל, שינוי יכול להיות גם עד גיל 120, כל עוד החלטת שאת רוצה. הלאה, אנחנו ממשיכים, רבותיי. ולכן, הנה אנחנו חוזרים, היינו שם לפני 7 דקות, כי מה שאנחנו נעשה בקורס הזה, לאט לאט נחשוף את הבלאק בוקס, את התקופסה השחורה, כי מה שקורה, יש את המציאות וההתנהגות היא זו שמייצרת. מה? כן, אין בעיה, לא, אבל זה גם נראה לי את יושבת מתחת לזה, אבל בסדר. אמרנו הרי שהחשיבה שלנו היא זו שתבוא לידי ביטוי בהתנהגות שלנו. ואם אני מזהה את ההתנהגות והולך אחורה, יש משהו בראש, אבל יש משהו שקורה במציאות. זאת אומרת, המציאות היא חיצונית אליי, דיברנו על זה, ממנה אני לוקח את הדברים, ואז אני מייצר התנהגות. זאת אומרת שאם אני רוצה להשפיע על נטליה, אני צריך לראות איך היא מתנהגת, ואז אני מבין מה קורה אצלה פה בתוך הראש. הבנו את זה? כי אני לא יודע מה קורה אצלה בראש, כי העולם הזה סמוי מבחינתי, מה שקיים אצלה בראש. לכן אני צריך להסתכל על ההתנהגות שלה, על איך היא מדברת, מה היא אומרת, ואז אני יכול אולי להבין מה קיים אצלה בראש. עד לפה הבנו, רגע, כי זו נקודה מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת שאני רואה בן אדם שהוא אומר לי משהו, אני לא יכול להגיב לו כי אני לא יודע מה קורה אצלו בראש. רוב הקונפליקטים ורוב המריבות מגיעות, ותראו מה קורה במדינה, שאנחנו לא יודעים מה קורה בצד השני ובראש של השני, מניחים הנחות, עושים כל מיני הכללות עיוותים והשמטות שנלמד בשיעור הבא, ואז מייצרים לנו איזושהי תבנית שעוזרת לנו להתנהל בחיים שלנו. ומה שאנחנו רוצים במהלך הקורס זה לראות את הקופסה השחורה הזאת, איך אנחנו מפרקים אותה לאט לאט, ממש לאט לאט, ואז אנחנו נתחיל להבין למה אנשים מתנהגים כמו שמתנהגים, ולמה אנחנו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים. שאלה? אם הכלי שלי, שזה המספרים, מלמד אותי על התכונות, צרופות של האדם, על החוזקות שלו, על החושות שלו, על האתגרים שלו, אז אם אני משוואה את ה-NLP, מה ב-NLP נותן לי את המידע כמו המספרים על האדם? למה זה חשוב לך עכשיו לדעת את זה? כי זה לא ההגבלה, זה לא יודעת. אז לא עכשיו, רגע עם ההגבלה, כי זה יבלבל פה אנשים, רגע, שנייה. לכן הדבר הזה היא ענתה לך בגדול זה, אבל רגע, לא משנה. רגע, אל תכנסי כי זה יבלבל פה, אנחנו נגיע לשאלה הזאת ונענה עליה גם כן, אבל מה שלי חשוב, 2 דברים, אגב, אפרופו וננצל את השאלה, אוקיי? כי השאלה של ימית היא באה מהמקום שלה. אני צריך להיות בחדות חושים, בסדר? מול כל הכיתה, כדי לראות באמת האם התשובה הזאת היא לכל הכיתה או רק לימית. עכשיו אני יכול לענות, אני מניח על השאלה שלי, אבל אז אני מאבד את הכיתה. עכשיו גם באחד על אחד, שאני בא לבן שלי ואני אומר לו תעשה XYZ, אני צריך להיות בחדות חושים כדי לוודא ולראות שבאמת המסר שלו שהוא מעביר
אכן משתקף מתוך עולם המחשבות שבו. אוקיי? יש דבר שאני יכול להגיד אותו, אבל הגוף יגיד משהו אחר לגמרי. לא יודע מה זה יותר מדי, ויש רגעים שאני לא מודע ויש רגעים שאני מאוד מודע, אבל אם אני יודע לשים לב לניואנסים הקטנים, למשל, איך אתה יושב עכשיו, בסדר? ואני יודע מה ההשפעה של זה, ואני רוצה להניח על פי שפת הגוף שלך מה עובר לך בבק אוף מיינד, יהיה לי יותר קל לתקשר איתך, כי עוד שנייה נראה איך עושים את זה, זה הטכניקה. בסדר? את מי? זה אימון. הדבר השני, חבר'ה בואו נרוץ, השלב השני, אני צריך עוד רבע שעה שזה בסדר, אני לא יודע מה השעה, אבל לפחות, סבבה, אז יש לזה. הדבר השני זה נקרא בשפה המקצועית קליברציה, שזה אומר, קליברציה, מה זה? נכון, קיול, זה אומר שאם פעם היה לנו חם, אז סבתא אמא הייתה באה, עושה ככה, ורואה אם יש לנו חום, אבל גם הם היו שמות ככה כדי לוודא שמה שבאמת מתרחש אצלי גם קורה אצלם. זאת אומרת שאם עכשיו יש התאמה בין השפה המילולית לביטוי שלה, האם באמת זה שאני אומרת שאני אכנס לדיאטה, ואני מתכוונת ממש, אבל אני הולכת ודוחפת בורקס. תוקעת בורקס, בסדר? אני מאוד מתכוון. אני רוצה להיות בכושר, אבל כל יום אנחנו אומרים נעשה סיבוב מסביב לבלוק, ואז עשיתי סיבוב מסביב לבלוק, ואז הכנסתי אותו מתחת למיטה. כל מיני כאלה. עכשיו זה נשמע בשיעור הזה, כאילו מה זה תיאורטי? שאנחנו נגיע לפתרון קונפליקטים, אז צד אחד יגיד כמה הוא צודק בקונפליקט שלו, בסדר? ואני צריכה כיועצת, כנלפיסטית, להסתכל ולהגיד, רגע, האם מה שהוא אמר, הוא באמת התכוון למה שהוא אמר? או שהוא רק מספר לי סיפורים? האם העובד שלי שבא אליי, אני מסתכל ואומר, בונה, אני מה זה כל עוד שהוא עובד עליי, אבל הוא אומר לי משהו אחר לגמרי. מבינים? מתחברים למה שאני אומר? הילד שלי, העובד שלי, או האם אני לעצמי, אפרופו אותנטיות, אני מספיק כן עם עצמי, שאני בהתאמה, שאני בהתאמה לעצמי בין שפת הגוף למילים. כן. חבל, בטח. כן. כשיש איזשהו מפגש, ואז אומרים שלום, מה ההבדל בין היי לבין כאילו, אהלן, מה נשמע? כאילו, הקטע של הפנייה אחד לשני, ואז זה מראה כמה, אני רוצה רגע לשאול לשלומך ולהתעניין באמת בשלומך, לבין אהלן, כאילו, כמה זה סמים. מעולה, רגע, אז שנייה, מעולה, מצוין, אנחנו לשם הולכים, מעולה. אחלה הדגמה, טוב. ולכן, עם שתי האופציות האלה, ואני הולך לשגע אתכם על השני יסודות הללו, כי על זה נבנה כל הקורס, אנחנו לומדים את הטכניקה הראשונה. מה השאלה? אז אני אמרתי לכם לא לשבת אחד ליד השנייה. שיעור הבא. ולכן, הטכניקה הראשונה נקראת יסודות הרפור. הרפור, אני רוצה שתבינו, הגיע מהמילה הצרפתית, שזה אומר איך אני מייצר קרבה, כימיה עם כל בן אדם, אפרופו הדוגמה של ניסים. זאת אומרת שאני רוצה לייצר איזשהו יחס חם, שאני מגיע עכשיו לבן שלי, ואני רוצה לייצר איזשהו רפור, איזושהי קרבה, שאני מגיע לבוס שלי, או אני מגיע לעובדים שלי, לכל מערכת יחסים כזאת או אחרת, כי זה הכי כיף שיהיה לי כיף במערכת יחסים שאני נמצא בה, עם העובדים שלי, עם הקולגות שלי, בסדר? ולכן הדבר הראשוני והבסיסי שאנחנו לומדים ב-NLP זה איך מייצרים רפור. כי רפור אני צריך לייצר אותו, אני צריך לייצר את הכימיה, את הקרבה הזאת שאני רוצה עם הנועץ. זה לא אמפתיה, זה לא הזדהות, זה איך עכשיו את מרגישה שנחמד לך פה?
כי אני עבדתי על זה למעלה משעה וחצי. שיהיה לך נחמד, לך. כן. רגע, תכף. רפור, קרבה כימיה. זה גם מביא אותי לייצר השפעה. כי ברגע שנחמד לך וטוב לך איתי, אז אני גם יכול להשפיע. נכון. רגע, לאט לאט. את קופצת רגע. שימי לב, אני רוצה שתתבונני בקפיצות שלך, ודיברנו קצת, אבל בקפיצות שלך לאקסטרים. נכון, אז לאט לאט. בסדר? לאט לאט, כי אני רוצה שזה יישב לך טוב. בסדר? כי תכף תביני, כי אתם עדיין, ושאלתי אתכם לפני כן, האם ראיתם, הבחנתם שעשיתי לכם רפור? אוקיי, אז בגלל זה אני אומר לימית, אל תקפצי, כי את יודעת אם עשיתי עלייך רפור? את ראית שעשיתי עלייך רפור? יופי, אז עצם התשובה אומר, רגע, אי אפשר לקפוץ? בדיוק, אז רגע, מה שאני מנסה לומר, רגע, ימית, אבל בגלל זה אני אומר, ימית, רגע, בגלל זה אני אומר, רגע תהיי בכאן ועכשיו, לפני שאת מסיקה הסקות לוגיות להמשך, כדי לראות שזה יושב לך טוב, תזכרו בהקשבה האקטיבית. איך אתם יכולים ללמד את מה שאני אומר, או את מה שאני עושה? כי הרפור נוצר, אני צריך לייצר אותו, הוא לא יש מאין. הוא לא שאם עכשיו אני מגיע לישיבה, אני יושב בראש השולחן, חצי רפור, כבר אני אקבל את ההשפעה והקרבה של אנשים. לא אם עכשיו אני נכנסתי הביתה, ואז הילדים יקשיבו לי ויעשו את כל מה שאני רוצה. אני צריך לייצר רפור, אני צריך לראות איך אני מייצר את הקרבה הזאת. רפור אני יכול לחזק אותו כל הזמן, וזה חלק מהעניין, הוא לא נפסק אף פעם. גם עכשיו אני עושה איתכם רפור, תכף תבינו מה זה אומר. כמובן שרפור גם יכול להישבר, כי אם אני עושה משהו אני יכול לשבור רפור. עכשיו רפור זה דבר מאוד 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 פשוט, שזה לא אומר שזה לא קל ליישום, בסדר? הוא קורה, מוכנים? בצורה בלתי מודעת, זה כמובן כי אתם עדיין עוד לא מודעים, בסדר? את זה אתם מכירים, נכון? כן. לא, את זה כבר דיברנו, בגלל זה עברתי. אמרנו שרוב התקשורת שלנו היא בשפת גוף, אוקיי? וזה מה זאת אומרת, לא רגע, שנייה, לפני אודליה. השפת גוף שלי, אוקיי? היא זו שנקלטת במישור הלא מודע שלי. זאת אומרת, שאם אני רוצה לחדור לתת מודע, הוא יושפע בעיקר, ממה? רק מהשפת גוף. יפה. ולכן יש את חוק 55-38-7, שאני מניח שאתם מכירים אותו, לכן רציתי לדלג עליו. אוקיי, לא מכירה. אוקיי, הנה דרך לייצר רגע הקשבה. לא, סתם. הנה דרך לייצר רגע הקשבה. זאת אומרת, אני מניח שאפרופו סוגסטות, הכנסתי משהו לראש. איך אתה מניח? איך אתה יודע? אני לא יודע. אבל אני גרמתי לך עכשיו, רגע, להרים את הראש, שנייה להקשיב. לא, סבבה. כן, מישהו עשה משהו עם מזגן? אבל על כמה שם? אל תגזימי. תורידו קצת. יאללה. אוקיי, הלאה. מה אומר חוק 55-38-7? בוא נרוץ חבר'ה. 55% מהאינפורמציה שלי עוברת דרך שפת גוף, 38% עוברים דרך אינטונציה, ורק 7% דרך מילים. בוודאי, אני חוזר על זה עוד 3 פעמים. למה? כי זה לא קשור מה אני אומר, אלא איך אני אומר. השפת גוף זה איך אני עומד, כמו שלחצת לי את היד, איך אני, זה 55% זה שפת גוף. תכף נדבר על זה. עשו מחקר, בדקו את כל הדבר הזה של העברת מסרים ופילחו את זה. יש כמובן תזות שאומרות תזות אחרות, אבל בגדול זה שלנו קל להבין, ואתם מבינים את זה, שברגע שאם עכשיו הייתי רק יושב פה בצד או רק נעמד מול המחשב,
כנראה שהייתי מאבד את הריכוז כי אני עומד כמו בול עץ, בסדר? לכן כדאי לנוע בכיתה. כנ"ל תנועות ידיים, תכף נדבר גם איך מייצרים את הרפור, אבל השפת גוף היא משפיעה, כי אם אני עומד בצורה כזאת, או אם אני לוחץ יד בצורה אחרת, היא משפיעה על הצד השני, וזה השפת גוף. את כל זה כולם יודעים. אני רוצה לדבר איתכם על ה-38%. מה זה? אינטונציה? טונציה. טונציה, לא אינטונציה, כי אינטואיציה, זה התבלבל כנראה. זה טונציה. אז ברוסית סבבה, את לא רוסיה אבל. אז סבבה, אז לקח. מה זה טונציה? בואו בחצי דקה. יפה, זה או ווליום גבוה או ווליום נמוך. מה הוא? איך? אני לא שומע. השינויים, התאמה והנגנה מנעדים, זה אומר שאם עכשיו תזכרו מי שראה רוקדים, בדיוק, תזכרו מי שראה רוקדים כוכבים, הייתה את השופטת לאה, בהתחלה בכמה פרקים הראשונים היא הייתה כל כך מונוטונית, מדברת בצורה כזאת שאף אחד כמעט לא הבין מה היא רוצה, כי כל הזמן היא שמרה על אותו קצב והיא לא דיברה, והיא מאוד הייתה נפעמת ומתרגשת מאיך שהיא מדברת ומאיך שהם רקדו, אבל זה היה צורת הדיבור שלה. ויש לנו לא מעט אנשים שמדברים בצורה כזאת כי הם לא עולים ולא יורדים, הם מדברים באותה צורה. אז זה דוגמה לטונים. דבר נוסף לטונים זה שאני יודע לעשות את הדיבור שלי בצורה שבה יש קיטועים מתי שאני רוצה להדגיש כל מילה. וחשוב שנעשה את הקיטועים האלה אחרי כל מצב ש... עכשיו תראו, כשמדברים על טונים זה לא רק לעלות לרדת, זה הקיטויים, זה מה עוד? אם אנחנו יודעים שהזיכרון לטווח קצר זה 7 פלוס מינוס 2, אז כל משפט שלי צריך להיות לפחות בין 3 ל4 מילים. כי יותר מ3 או 4 מילים, כנראה שהקהל שלי כבר לא יזכור כלום. והמרצה ככל שהוא יהיה תותח על, הוא צריך לבנות משפטים קצרים וברורים. אז זה הטון. עכשיו, כמה משפת גוף סבבה, מלמדים אותנו, תעמדו ככה, תלחצו ידיים ככה. כמה מנהלים, או כמה אנשים, או כמה הורים, מתאמנים בטונציה? אמרה אודליה ונשארה בחיים. ושפת גוף כן או לא? רגע, לא, עזבי רגע את המודע לא מודע. האם בשפת גוף, לא, עוד לא סיימתי את השאלה. האם בשפת גוף, אמרו לך שלחיצת יד שלך היא לחיצת דג, את תשפרי אותה? אם זה חשוב לך, לא תשפרי אותה? לא, רגע, תביא רגע. היית ברעיון עבודה פעם? כן. כמה פעמים היית? בכמה רעיונות היית? האם ברעיונות עבודה עבדת עם מישהו על רעיון עבודה? איך יושבים, מה עושים? סבבה. למה שינית? נכון. נכון, ברור. סבבה, תתנתקי רגע מהמודע לא מודע. אני אומר רגע, אני באימון של שפת גוף. ניסים קם להראות לי איך ללחוץ יד. בסדר? כי חשוב לו נו. לא, רגע. את זוכרת את השבילים ביער? פעולה אחת לא תספיק לי לשינוי. אם היא חשובה לי, אז הבנתי מה ניסים אומר לי, אז אני אתאמן. בדיוק, תחזרי חזרה לאוטומט. אבל אנחנו הולכים רגע למקום אחר. חייב לתרגל, אבל אנחנו הולכים למקום אחר. אני רוצה ללכת למקום שאם אני לוקח את הטונציה ומתאמן עליה, או שפת גוף, או כל דבר, רוב המוכרנים, יגידו לי אנשי המחירות, על מה אנחנו מתאמנים? על תסריטי שיחה. על 7%. מישהו פעם לקח טלפנית ולימד אותה איך זה שהיא מחייכת, הצד השני שומע אותה בכלל? האם מישהו, אפילו גם לא טלפנית, האם אני כאמא, כאבא, הרי אם עכשיו אנחנו נמצאים בחדר ורוצים לקרוא לכולם לאכול, איך זה? בואו לאכול!
לא, אבל אני פונה כל אחד עם המספר שיש לו באותה צורה. אבל כבר קלטנו שלכל אחד יש את התבנית שלו. שזה לא משנה אם יש לך שני ילדים ומעלה. ברור, כנ"ל לעובדים, כנ"ל לכולם. אז אמרנו, 55% שפת גוף, 38% הטונציה, נתתי פה דוגמאות, ו7% המילים. ולכן, כדי לייצר רפור, אנחנו עושים התאמה ושיקוף. מה זה אומר? בצורה מאוד פשוטה, סליחה? כן, זה מה שאמרתי, נכון. כן. בדיוק. או אם מישהו אפילו יושב מולי וצריכים רגע על רגע, בדיוק. עכשיו אני חוזר חזרה, ושאלתי כבר 3 פעמים, האם הרגשתם שאני עושה לכם רפור מתחילת המפגש? והתשובה היא לא, לא. כי אתם בסבב היכרות שעמדנו פה במעגל, אני חיכיתי כל אחד. עכשיו בגלל שאתם הייתם בתוך הסיטואציה, לא ראיתם, לא הבחנתם בזה. וזה הטכניקה. הטכניקה והמיומנות, וגם עכשיו בכיתה, שאת דיברת איתי עכשיו ירדתי לקצב שלך. דיברתי בקצב שלך. שאת מזיזה את הראש, אני מזיז אותו יחד איתך. כן. עכשיו, שאלה טובה. מה את אומרת? עצרו, שמתם לב להבדל בטון ששיניתי מול אודליה? זה. עכשיו, כשאנחנו מתחילים לעבוד, אודליה תהייתי, כשאנחנו מתחילים לעבוד עם מישהו, אל תלכו לאקסטרים, זה מה שאמרתי. רגע, עזבי רגע את הילד הכועס, בואו נתחיל רגע, את אוהבת אותו? הוא אוהב אותך? בואו תתחילו עכשיו לעשות אחד את השני, עם השני חיכול והתאמה, בעדינות. אל תלכי רגע לילד העצבני, הכועס או לבוס. לא. רגע. עזבי הוא צועק ואת זה והפוך. אני מדבר עלייך. את עכשיו מגיעה לעבודה ואת רוצה לייצר רפור עם מישהי שחשוב לך, עם הבוס שלך, בוסית שלך. למדנו עכשיו שמספיק שאת תחכי אותה, תעמדי עוד פעם הם הולכים לצועקת. אבל אני... רגע. שמתם לב מה קרה ליעלי? לא. אל תפרשו את הקופסה השחורה, את המחשבות. שאלת אתכם בצורה הכי פשוטה, האם שמתם לב מה קרה ליעלי? חדות חושים. מה יעל? לא, זה פרשנות שלך. לא, תודה ענבל. אני רוצה, חבר'ה, רגע, עזבי את ההפעלה, אנחנו לא בניתוחים. חבר'ה, היא תגיד לכם שלא הפעלתי אצלה שום דבר, היא פשוט דיברה איתי. אמת? ככה, כן, כי זה יעל. עכשיו תראו כמה שופטים ושוטרים בוחנים אותה. אל תהיו בפוזיציה הזאת. אל תבחנו שום דבר. כשאני חדות חושים, אני מסתכל עליה, לפני רגע, אני לא יודע מה המציאות, אין לי מושג כי זה אצלה בראש. אם אני מגיע לנועד שלי, עכשיו היא שאלה את מה שאלה, ואני מה היא רוצה ממני? לאן אני נכנס עכשיו? יש עכשיו למגננה. אני רוצה להבין ממנה למה היא מדברת בצורה שבה היא דיברה, במפה שלי נדבר על זה בהמשך, למה היא הרימה את הווליום, כי יכול להיות שהיא רצתה לנסח ולהראות לי בעצמה מה זה אומר שבוס צועק על, יכול להיות, באמת? לא רצית כלום, אני רק אומר, לא, אבל זה לא רלוונטי. משקפת לאיזה שממולכת ההתנהגות כדי לעשות הרפור. אז אם אני נכנסת בבוס עליו בוקר צורק ואני צורק עליו בחזרה, אז זה רפור? זה רפור? חרא רפור. אני יכולה לדייק? כן. ואם הבנתי, נכון, אני לא אבל אני עושה רפור. שאם העובדת שלי באה עצמנית, אני מנסה עצרו. חבר'ה, עצרו רגע, הבנתי. שנייה. אתם שמים את הפוקוס במקום הלא נכון. עזבו את הבוס העצבני, יש מישהו שהוא לא עצבני? כי יש פתרונות גם לעצבנים, אני רוצה רגע תתחילו
עם הבן אדם שהוא לא כועס, עם הבן אדם שהוא נחמד, עם המישהו כרגע, אתם יודעים מה, אל תעשו כלום, רק תסתכלו פה בכיתה, כמה אנשים יושבים עם רגליים בצורה מסוכלות, וכמה אנשים יושבים עם ידיים שלובות. תסתכלו, פריז, אל תזוזו. האם מישהו אמר לכם לשבת בצורה כזאת? האם ניסים ואיתי לכאורה הם לא בתקשורת כזאת או אחרת, ותראו את אודליה ותראו את איריס? למה הם יושבים בצורה כזאת? כי יש משהו תת-הכרתי שעובד, שאני רוצה להיות דומה למישהו שנחמד לי, דומה מושך דומה, מפה זה בא. עכשיו חכו רגע עם האקסטרים, עם העצבים. נתנאל, נגמר לך הבטריה של המיקרופון, לא שומעים אותך. נתנאל, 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 אני לא שומע אותך, גם אלה שבזום לא, נגמר לך הבטריה של המיקרופון. מחר עם מטלי.
נתנאל, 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 הבטריה של המיקרופון שלך נגמרה, אנחנו בזום לא שמענו אותך, היית תחליף מיקרופון, לא שומעים אותך.